שלום חברים, צהריים טובים, מקווה שאתם מרגישים טוב והכל בסדר. יחסית מעט פה, כמו שאמרתי בעבר, אתם לא חייבים להיכנס, גם מי שפה נכנס, זה לא מיותר להגיד לו את זה, אבל אם יש איזושהי בעיה במודל להיכנס או משהו כזה, אז תגידו לי, אני יכול לשלוח לכם את הקישור בזום גם בקבוצת הוואטסאפ או משהו פחות או יותר כזה, לא חייבים להיכנס למודל. בשביל להיכנס לשיעור, והמודל בדרך כלל מחזיק יפה, אבל לעיתים הוא קורס לו. ככה בשביל הידע הכללי. מה, רציתי לומר עוד משהו לפני שמתחילים? לא? כל טוב. כי הדברים הרגילים כבר, כן, כבר שיעור שלישי, הדברים הרגילים, אני מניח, הנחת העבודה שלי היא שעה ורבע למידה, רבע שעה הפסקה ועוד שעה למידה, אם רוצים טיפה אחרת, אם צריך עוד 5 דקות, אז בכיף, אחמד לי, גם אני בהפסקה. אני לא אתנגד. בואו נזכיר איפה סיימנו בפעם הקודמת, אנחנו דיברנו על שיטות הוכחה, אמרתי כבר, מי שרוצה להם בפרק הרלוונטי, מתוך ספר הקורס, או חוברת הקורס, שלא קוראים לזה, חוברת נשמע פחות מהיום, נכון? אז חוברת הקורס, אולי דווקא ספר? לא יודע, כל אחד מה שנשמע לו פחות מאיים, או יותר מאיים, אתם אוהבים סיכונים. חופרת קצת, חופרת הרבה, בהקשר של שיטות הוכחה, חופרת אפילו יותר ממני. אנחנו לא באמת צריכים לדון לעומק על כל תו ותג שם בפרק הזה בספר, אלא דברים קצת יותר חשובים ויותר בסיסיים, העיקר מתוך הספר. נסיים היום כמובן הסיפור הזה של שיטות הוכחה, ואז נמשיך. בלוגיקה אל נושא חדש אחרי הפסוקים, האחים הגדולים שלהם שנקראים פרדיקטים, אבל קודם בואו נסיים את שיטות הוכחה, ואז לאט לאט נתגלגל. מה כבר אמרנו? בסדר, אנחנו בשורה התחתונה, רק תכף נראה ששורה התחתונה לפעמים היא לא הכי תחתונה, אנחנו רוצים להוכיח טענות מהצורה, פי גורר, או רק תגיד גורר קיו, רשמתי קיו בסוף, P גורר Q, כלומר להוכיח ש, כאילו אני אומר, זה מונחי לוגיקה, P גורר Q זה true. זה פחות או יותר מה שאנחנו רוצים לעשות. אז הצגנו כמה שיטות לעשות את זה. כן, אז ראינו כבר כמה שיטות לעשות, לנסות ולעשות את זה. אני חושב, לא רשמת מה לנסות, אבל כמו שהדגשתי בפעם קודמת, המטרה היא בעיקר לנסות. שיטה אחת לא עובדת, מנסים את השיטה השנייה. קודם כל, א' היא תכלס בכלל לשיטת הוכחה, אבל כן דיברנו על זה, נכונות באופן ריק, בעצם להראות ש-P זה false, ואם P הנתונים זה false, אז Q, אז הפסוק P גורר Q, תמיד יהיה true, אולי נאמר את זה, כמו שגמרנו פעם קודמת, ל-P אפשר לקרוא הנתונים, ל-Q אפשר לקרוא המסקנה או התוצאה או משהו כזה. אז אמרתי, ותוך כדי הקורס וגם קורסים אחרים תתקלו בזה, אי אפשר באמת אף פעם לבוא ולהוכיח שטענה היא נכונה, שוב, של P גורר Q, על ידי זה שמראים ש-P זה false. ואף שהיה בבית ספר, לא אמרו לנו, נתון משולש ושוקיים, תוכיחו כך וכך, ואמרנו לא, משולש לא ושוקיים. זה מה שנתון, מה שמעניין זה ש-P הוא true, ואז איך מתקדמים, איך מראים ש-Q הוא true. אבל ברמת הלוגיקה, יכול לקרות ש-P יהיה false, ואיזשהו זה קורה בדרך כלל שמוכיחים כל מיני דברים, וקורים מקרים כאלה מקרי קצה, או משהו שבהם ה-P הוא false, זה כדאי בכל זאת לזכור את הדבר הזה. דרך המלך קראנו לזה הוכחה ישירה, זה מה שעשינו פחות או יותר תמיד בבית הספר. אנחנו מניחים באמת ש-P זה true, יודעים שהנתונים נכונים, ובאמצעות ההגדרות שלמדנו, כמו שהדגשנו, צריך לדעת את ההגדרות היטב, אם רוצים לעבוד ככה, משפטים, טענות, משפטונים, כל החברים של משפטים, שקילויות לוגיות וכו', מוכיחים, מראים שגם P זה true. עשינו דוגמה, ואמרתם שגם היו דוגמאות דומות כאלה באינטי, שם מתחילים את זה עם הרציונליים ולא רציונליים. אם מספר מסוים שלם הוא זוגי, גם מספר בריבוע הוא זוגי. הדרך השלישית, קראנו לה בלעז.
קונטרה פוזיטיב. כתבת פי פעמיים. קיו, קיו. שמעתי פי פעמיים כי טעיתי. קיו. קונטרה פוזיטיב, מכיוון שהפסוקים פי גורר קיו ונוט קיו גורר נוט פי שקולים, מי שלא מאמין שיעשה טבלה, לא להתעצל, כמו שאני מניח שרובכם תאמינו פה תתעצלו, אנחנו במקום להוכיח את הפסוק פי גורר קיו יכולים להוכיח את זה. הרי הם שקולים, אם נראה שזה יתרו, זה באגף ימין יתרו, וזה יתרו. מה אנחנו עושים בקונטרה פוזיטיב? אנחנו מוכיחים את הפסוק הזה באופן ישיר. כדי להראות ש P גורר Q זה הוא true, אני שומע את זה ככה, שווה true, מספיק להראות ש גם הפוך, not Q גורר not P זה true, וזה מה שאנחנו עושים בשיטת הקונטרפוזיטיב, נכון? בשיטה הזו נוכיח דווקא את הטענה השקולה not Q גורר not P, ונעשה זאת באופן ישיר. והדגמנו למשל טענה שנוח להוכיח אותה בקונטרפוזיטיב, היא טענה דומה למה שאמרנו בסעיף ב', אם X בריבוע, כן, כי X הוא שלם, הוא זוגי, אז X הוא זוגי. הוא היה עושים את זה מ-E זוגי, לא זוכר. מ-X בריבוע ל-X אמרנו קשה להתקדם, אני חושב שזה שורש, אני חושב שבספר שלם, לא שלם, אני לא יודע, לכן עדיף להספור פה. במקום להגיד אם X בריבוע הוא זוגי, אז X זוגי, להגיד אם X לא זוגי, ואני זוגי, אז גם X בריבוע לא זוגי, וזה באמת יותר קל להוכיח. ועכשיו אנחנו יכולים להתקדם. אחרי שנתקדם יש שאלות על מה שכבר עשינו, מה שהזכרנו. אז נתקדם אל השיטה הבאה. נמשיך. השיטה הבאה שלנו, אפשר לקרוא לה... אלה עדפתה בספר? אז שוב, אמרתי, הפרק של שיטות הוכחה בספר הוא באמת חופר בקטע מעורר השתאות. אין צורך לדעת שם כל תג ותו, אלא אנחנו יותר, מה שאני עושה, אני בעצם לוקח את העיקר ואת החשוב מתוך הפרק הזה ומציג אותו לפניכם. אנחנו בעצם, אחרי נכונות באופן הרי, כוחה ישירה וקונטרה פוזיטיב, מגיעים אל השיטה הבאה, בא לכם לקרוא לה דלד, אני אחרי זה, אז שיהיה דלד, והשיטה הזאת נקראת חלוקה למקרים. לפעמים, תכף נעשה אולי דוגמה, לפעמים הנתונים כלליים מדי. הם מתארים כמה מקרים, כן, נתונים לנו כמה אופציות, נתונות כמה אפשרויות, שונות באופיין, בסדר? או משהו כזה. אם אני אומר משהו, כל הנתונים ביחד, P או משהו, או משהו, או משהו, קשה להשתמש בו כדי להוכיח את Q. אבל אם אנחנו מפרקים אותו לכמה מקרים, בכל אפשרות בודקים שהפסוק, אפשרות גוררת Q, היא נכונה, אנחנו מכסים את כל הסיפור. כן, בעצם הנתונים הם מהצורה הבאה. אפשר להגיד ש-P הוא בעצם איזשהו פסוק, לא יודע, P1 נקרא לו, או איזשהו פסוק P2, וכן הלאה וכן הלאה. אין מיליון אפשרויות, בדרך כלל יש 2, 3, 4, לא הרבה יותר מזה, אבל יש שם באופן כללי. הפסוק שלנו הוא זה. מה אנחנו נעשה בחלוקה למקרים? אז במקום להוכיח ישירות את ש-P גורר Q הוא true, אנחנו נוכיח לכל P חמוד כזה, P נגיד נקרא לו I, בנפרד. כלומר נוכיח ש-P1 שגורר את Q זה true, וש-P2 כשהוא גורר את Q זה true, גורר את Q זה true, וכן הלאה וכן הלאה. כל מקרה לגופו. עד שמגיעים לאחרון חביב, שוב, רשום פה מספר כללי, N פסוקים, בדרך כלל זה שניים, Pn גורר Q זה true, בכל אחד מהמקרים, בדרך כלל נעשה הוכחה ישירה, אבל זה גם המקום שבו נכונות באופן ריק יכולה לצוץ.
נתן לנו כמה נתונים בשאלה, אבל תכלס אם רואים טוב, יש דברים שלא באמת יכולים לקרות, כמו שכבר דיברנו עוד לפני שבועיים, גם בעברית. אני אומרת, היום אני אשאר בבית או אלך לסרט. אז ברור שהאפשרות שאני אעשה גם וגם, כשאני מדבר על זה בעברית, היא לא תתרחש. אבל מתמטית, לוגית, היא קיימת. לכן אפשר להציג אותה, ואז תגיד, או, זה בכלל לא יכול להיות, בכלל הנתון שלך הוא פולס, ובמקרה הזה, נכונות באופן ריק, תסביר למה הגרירה היא נכונה. אבל בדרך כלל, כמו שאני אומר, גם זה לא כל כך יקרה, תוך כדי הקורס והקורסים האחרים, תתקלו בזה מדי פעם, אבל לא יותר מדי. את אלה מוכיחים או בהוכחה ישירה, או בקונטר פוזיטיב, כל אחד מה שנוח לו. בואו נעשה אז דוגמה בשביל השיטה הזו. אז אפשר לתת באמת 1,000 דוגמאות כמו כל זה. אני רוצה שזה משהו דומה לדברים שעשינו קודם ביחס ל-X שמתחלק ב-2, לא מתחלק ב-2. אז בואו נעשה דוגמה דומה. אם נוכיח את הטענה הבאה, אם X לא מתחלק, מספר שלם כמובן, בואו נדגיש את זה, מספר שלם שלא מתחלק ב-3, אז X בריבוע, אם מחלקים אותו ב-3, מקבלים 1, בסדר? אז שארית החלוקה של X בריבוע ב-3, היא 1. אז קודם כל, לפני שנוכיח את הטענה, נרד כמה שורות, ולפני שנוכיח את הטענה, אנחנו צריכים להגדיר את כל המושגים כמו שצריך, אז בואו, מי שלא סגור על זה, וגם ישכן, נרשום כמו שצריך, מה זה מתחלק, מה זה לא מתחלק, מה זה שארית חלוקה, שאת כל הדברים יהיה לנו מסוגר. אז, בואו נרשום את זה, לפני ההוכחה, ננסח, או נגדיר, את המונחים מתחלק ושארית חלוקה כמו שצריך. אני אנסח את מתחלק כמו שצריך, שוב, אולי דברים שכבר ראינו באינפי, אני חושב בדידה לא הזכרנו את זה עוד בהרצאה הקודמת, בטח שלא בהרצאה הקודמת, אבל בכל מקרה אותו נגדיר כמו שצריך, אולי שארית חלוקה עדיין מסתפק במה זה אומר יעני בתכלס ולפנות כדאי. אז אנחנו אומרים שמספר שלם b מתחלק במספר שלם a, ואפשר לסמן את זה ככה, a קו אנכי b, בסדר? ואני קורא את זה b מתחלק ב-a, או תכף נאמר את זה גם a מחלק את b, אם b הוא כפולה של a. מה זה אומר כפולה של a? זה יופי, כל מתחלק אמרת כפולה, מה זה אומר כפולה? כלומר, קיים איזשהו מספר k שלם, כך ש-b שווה a כפול k. אפשר גם לומר ש-a מחלק את b. למשל, סתם יש לדוגמה, לא יודע, 18 זה 6 כפול 3. נכון? לכן אני יכול להסיק עשיתי פה long tight arrow ולא right arrow, אני יכול להסיק למשל ש-6 מחלק את 18, 18 מתחלק ב-6. אני יכול גם לעשות זה עם 3, נכון? בואו נשום, וגם תכלס מפה מסיקים שני דברים, גם 6 וגם 3, שניהם מחלקים את 18, או להפך 18 מתחלק גם ב-3 וגם ב-6. עוד דוגמה, לא יודע, 22 ו-2 כפול 11, ולכן גם 2 מחלק את 22, וגם 11 מחלק את 22. מצד שני, בואו ניתן דוגמה למשהו שלא מתחלק. 3 לא מחלק את 17. ואם אני רוצה לרשום לא במתמטיקה, מה שאני עושה, רציתי שהלא ייפול על המחלק, אבל לא נפל על ה-17, אז אולי אני ארשום את זה רק בעברית, ושנייה אני אנסה להבין איך אני רושם לא מחלק בליקס. 3 לא מחלק את 17, או לחלופין, 17 לא מתחלק ב-3, אם נחלק את 17 ב-3, זה בעצם מוביל אותי למושג הבא, אם נחלק את 17 ב-3, נקבל שארית. נכון, מה השארית? זה בעצם שארית החלוקה,
17 זה 5 פעמים 3, ונשאר לנו 2, נכון? אז שארית החלוקה של 17 ב-3 היא 2. אם רוצים דוגמה נוספת לשארית חלוקה, בוא נגיד נחלק את 15 ב-4, אז 15 זה 3 פעמים 4 ועוד 3, נכון? ולכן שארית החלוקה של 15 ו-4 היא 3. אז זו ההגדרה ככה בקצרה של מחלק, וממש בקצרה, בלי באמת הגדרה פורמלית, זה די ברור מההקשר מה זה, של שארית חלוקה. אם יש שאלות המושגים האלה כמובן תשאלו. עכשיו בואו נחזור שנייה חזרה למקרה שלנו. אם מספר לא מתחלק ב-3, איזו שארית חלוקה יכולה להיות לו? בסדר, אז נחזור. בואו אולי נרד פה, יש לנו רווח בין ההקדמה להוכחה, להוכחה עצמה. אז נחזור להוכחה, או הוכחת הטענה. אם x לא מתחלק ב-3, אז או שיש לו שארית 1, או שיש לו שארית 2. כן? אם באמת x לא מתחלק ב-3, או ששארית החלוקה, עכשיו זה בלי או בהתחלה, ב-3, לא יודעים מה אני מתחלק, או שם זה עם או, יפה, או ששארית החלוקה של x ב-3 היא 1, או ששארית החלוקה של x ב-3 היא 2. אלו שני מקרים נפרדים, ולכן חלוקה למקרים תהיה הגיונית פה. אז בעצם, או מילה יותר יפה, מקום בעצם, אם כן, יש לנו שני מקרים, שארית החלוקה היא 1, כלומר קיים איזשהו k שלם, כך ש-x שווה 3k ועוד 1, או מקרה שני, קיים k שלם, כך ש-x שווה 3k ועוד 2, ואז שארית החלוקה היא 2. אולי נרד ככה שורה ונמספר את שני המקרים שלנו, זה מקרה ראשון, זה מקרה שני. בכל מקרה, אנחנו צריכים להוכיח ששארית החלוקה, אנו צריכים להוכיח ששארית החלוקה של x בריבוע ב-3 היא 1, כלומר שקיים איזשהו מספר שלם, כנראה אחר, אז בואו נקרא לו m שלם, כך ש-x בריבוע הוא 3 כפול m ועוד 1. כמובן שאני חופר פה מאוד כדי ש... נבין לפרטי פרטים את מהלך ההוכחה בשיטת החלוקה למקרים, בפועל אין שום תרגיל, אפשר מאוד לקצר תהליכים, בטח מבחינת המלל. מה קורה במקרה הראשון? כל מקרה אני מוכיח את זה לגופו, וכל מקרה אני מראה שקיים יום שלם כך ש. אז במקרה הראשון, x שווה 3k ועוד 1, ולכן כדי להגיע אל x בריבוע, אנחנו מן הסתם נעלה בריבוע, אז x בריבוע שלנו זה 3k ועוד 1 בריבוע. טוב, לא בריבוע אנחנו יודעים, אם אני טועה כמובן תקנו אותי, 9k בריבוע ועוד 6k ועוד 1. אני רוצה להציג את המספר הזה בתור 3 כפול משהו ועוד 1. מכאן די קל לראות מי יהיה 3 שנוציא החוצה ומי יהיה משהו. יש לנו 3k בריבוע ועוד 2k. אם רוצים ממש להשקיע, כמו שגם עשינו פעמים קודמות, פעם קודמת, אפשר להגיד, כן, בואו ניקח את זה להיות M, ואז נקבל 3M ועוד 1, ככה בואנו. אפשר כבר להגיד ישר, אנחנו רואים את זה 3 כפול משהו ועוד 1, ושארית החלוקה היא אכן 1. אני רושם למתקדמים, נסמן m שווה 3k בריבוע ועוד 2k וכן הלאה. מה קורה במקרה השני?
במקרה השני, x שווה 3k ועוד 2, ולכן, מה יקרה כשנעלה אותו בריבוע? x בריבוע זה 3k ועוד 2 בריבוע. 9, שוב, אם אני טועה, תקנו אותי, שלבים האלה, כפל וקבוצה, אני לא סומך עליכם. 12k פלוס 4. איך אני יוצא מפה 3 כפול משהו עם שארית 1? מה אתם אומרים? תהפוך את 4 ל-3 ועוד 1. מסכים. אנחנו לא צריכים לפחד. ו-4, נחבק אותו אפילו. הרי 4, כמו שאמרו פה יפה, זה 3k פלוס 1. למה k? בלי k. 3 פלוס 1. וכמה נוח מהחמודיזם האלה, אפשר להוציא 3 גורם משותף ולקבל 3 כפול משהו ועוד 1. ושוב, שארית החלוקה היא אכן 1, ושוב פעם אפשר להוסיף, אם רוצים ככה עד הסוף, יפה, להיות יותר פורמליים מהפורמליות עצמה, להגיד, אם נסמן את M להיות 3x בריבוע ועוד 4k ועוד 1, זה כולל הכרומוגרפיה הזאת, אז נקבל באמת 3 כפול משהו ועוד 1, וזו ההגדרה של שארית חלוקה. אחרי שהוכחתם את כל המקרים, בכל תרגיל כדאי לסיים, הוכחנו את מה שעשינו, מה שרצינו להוכיח, משל כזה, אבל בחלוקה למקרים זה בוודאי חשוב, גם לעצמכם, איזשהו סיכום שנייה בראש, שבאמת לא פספסנו אף מקרה, תרשמו משפט סיכום, סך הכל, הוכחנו שבכל מקרה שבו x לא מתחלק ב-3, שארית החלוקה של x בריבוע ב-3 היא אכן 1, כמו שרצינו, כאן נדרש. מלכתחילה, אם היית רוצה לתקוף את זה באופן ישיר, בלי חלוקה למקרים, אז זה היה טיפה מסתבך, כן, איך אני תוקף את הנתון לא מתחלק ב-3? יש לי הגדרה של מה זה כן מתחלק, נכון? יש הגדרה של שארית חלוקה, אני יודע לעבוד עם הגדרות. השלילה שלהן לפעמים היא קצת קשה לעבוד איתה, הוא לא מתחלק ב-3, ואז אוקיי, מה זה אומר עליו מבחינה מספרית? אם הייתי עושה פה קונטרפוזיטיב, אז גם הייתי נתקר, מה הקונטרפוזיטיב של הטענה הזאת? לקחת את השלילה של זה, כלומר שארית החלוקה של x ב-3 היא לא 1, היא או 0 או 2, ואז להסיק ש-x כן מתחלק ב-3. סליחה, מסכן לשאתה לא נכון? זה המשפט. הקונטרפוזיטיב הייתה אומרת, אם שארית החלוקה של x בריבוע ב-3 היא לא 1, אז x כן מתחלק ב-3. ואז שוב פעם הנתון הוא אם לא, כן? היא לא 1. אז או שהיא 2 או שהיא 0, והחלוקה למקרים באה אוטומטית. או שהיא 2 או שהיא 0, זה ממש כבר החלוקה למקרים. אז ההוכחה ישירה עם כל הנתון בבת אחת, או עם כל הקונטרפוזיטיב בבת אחת, היא לא הייתה אפשרית, אלא אם היינו עושים חלוקה למקרים. בכל מקרה, הוכחנו די בזריז, מ-x קפצנו ל-x בריבוע, באופן ישיר. אז אם היה לי איזה 20 מקרים, נגיד, הייתי צריך לפתור את כולם אחד-אחד? כן, אז כמו שאמרתי, אני מריץ בראש תרגילים שבהם סטודנטים נתקלים בבידה אחד בפרט ובתואר בכלל. אני לא רואה צורך בחלוקה ליותר מ-4 מקרים. לפעמים גם אתם יודעים, יש מקרים שהם שונים, אבל הדברים הם מאוד דומים זה לזה, אז אין באמת מה לכתוב. פה גם העבודה הייתה מאוד דומה, אבל כל מקרה דרש 3 שורות נגיד. לפעמים כל מקרה דורש חצי שורה. אם x ככה, אז ככה, אם x ככה, אז ככה. אבל שוב, יותר מ-4 מקרים, יש תרגילים של 4 מקרים, אני מריץ לעצמי את החוויות מהשנים קודמות, יש לפעמים צריך ללק ל-4 מקרים, אני לא חושב שיותר מזה. כן, אם אתם מנסים לפתור תרגיל, ואתם צריכים לחלק ל-20 מקרים, אז כנראה שיש דרך ש... לא יודע אם תתקוף את כל ה-20 בבת אחת, אבל תתקוף אותם בקבוצות. ואז בעצם תחלק את ה-20 האלה ל-4-5 קבוצות של כך וכך, ותתקוף כל קבוצה בנפרד. האמת, אני אישית עכשיו בדוקטורט, באמת נתקל באיזושהי בעיה כזאת.
אתה מי ייכנס לעומק, זה מאוד לא חשוב לנו, וחורגים מהנושא בכלל. יש צורות מסוימות שאפשר לחסות באמצעותן את המרחב שמקיף אותנו, התלת ממדי. ככה שמתאימות אחת לשנייה. כן, קוביות, תחשבו, קובייה אחת עם השנייה, אתם שמים, זה נחמד. אני מתעניין כרגע בצורות שלא צריך לסובב, כדי לחסות איתן את כל, את כל המרחב. למשל, אם אתם רוצים לחסות עם פירמידות, שלושים, אז אפשר, אבל צריך שיהיה משולש אחד כזה, והשני שיהיה עם בסיס הפוך, נכון? סובב אותם, כדי שהם ככה יחסו את הבעיות אחד של השני, ויחסו את כל המרחב שלנו. אז אני מתמקד בצורות שלא דורשות סיבובים, אלא רק להזיז אותם, קחו קובייה, תזיזו לידה עוד קובייה, שימו עוד קובייה, עוד קובייה, בלי לסובב, חסו את כל המרחב. יש עוד צורות כאלה. אפשר לקחת גם מנסרות, כל מיני עדים, שני משושים, וביניהם כזה ככה, גם חסו אותם כאלה. כברת דבש למשל, נראית ככה, נכון? כברת של חלת דבש, סליחה, של דבורים, זה משושים כאלה, מסודרים יפה. אז יש כמה סוגים של צורות כאלה. ואני רוצה להראות שצורה אחת היא הכי טובה. מה זה הכי טובה? בהינתן איזשהו יצור נתון במרחב, המחשב שלי, אני, הכיסא, whatever, הצורה הזאת דורשת פחות צורות. קוביות אני אצטרך 100, הצורה הזאת אני אצטרך רק 90. סתם אני זורק, מספרים. אז מכיוון שיש כמה סוגים של צורות, אני יכול להגיד, בוא ננסה מי לכתחיל לקוף את המקרה הכללי, להראות ישר שהצורה הזאת הכי טובה ביחס לכולם. זה לא קצת למתמטיקה שנמצאת שם, אבל זה כנראה קצת בלתי אפשרי. אז מה שעושה, אני מחלק למקרים, ויש שם איזה 5 מקרים. אני אומר, קודם כל אני מסתכל על קובייה וכל החברים שלה. קחו קובייה, טיפה תזיזו ככה, טיפה תזיזו ככה, תעקמו קצת, תקבלו מה שנקרא מקבילון, כן, מקביל את המלטת ממדי. זה גם יכול לחסות יפה את כל המרחב שמקיף אותנו. בוא נראה שמבין כולם הקובייה הכי טובה. ואז נעבור לסוג השני של הצורות האלה, כל המשושים, נראה שהמשושה כזה וכזה הוא הכי טוב. ואז מכל סוג אני אראה שיש מישהו הכי טוב, ואז בעצם חילקתי למקרים, כל החברים של הקובייה, כל החברים של המשושה, כל החברים של המתומן וכן הלאה, ואז אחרי שיש לי את הפיינליסטים, בכל, זה מה שמתכן לעשות, כי אני התחלתי לעשות זה עכשיו, יש לי את הפיינליסטים, אני אראה שבאמת מתוכם יש את זה שהכי טוב, ואז הוא הכי טוב מכולם. כן, זה כמו בתים, מכל בית עולה קבוצה אחת, ואז יש כזו איזשהו בית של גמר, מי שמנצח עכשיו לוקח את הטורניר. אז אני אישית, הנה, נדרש כרגע לחלוקה, החלוקה הראשית היא לחמישה מקרים, יש 5 סוגים של צורות, בתוך כל מקרה אני מחלק את ההוכחה לכמה שלבים, רק התחלתי כי אני אשמח מאוד אם זה יצליח, אם לא, אז כפרת המונות, מחקר מתמטי 99% מהזמן נכשלים בו ולא מצליחים, בתואר, בשאלות שיש לנו קורס בידי אחד, כמו שאמרתי, אני לא חושב שנדרש ליותר מ4 מקרים, ולפעמים, גם אם יש הרבה מקרים, הדרך היעילה ביותר היא לחלק אותם אחד, לפתור אותם אחד אחד. אין ספק שככל שמספר המקרים מאמיר ועולה, אנחנו נחשוד יותר ויותר בקיום של דרך שבה פותרים את הכל בבת אחת, ולא בחלוקה למקרים. אבל אם צריך לחלק לשניים, שלושה, ארבעה, תחלקו, אל תתעצלו, זה בסדר גמור. יש שאלות נוספות על החלוקה למקרים? אז עובר לדרך הבאה, וזאת ההוכחה הישירה היא הדרך הקלאסית, היא המלכה, אבל זאת היא, לא יודע מה, הנסיכה, המלכה האם, whatever, הוכחה ושלילה. היא הכי אפקטיבית. יש הרבה דברים שתוכיחו בשלילה, ותצליחו בדיעבד להוכיח אותם גם קונטרה פוזיטיב, וגם הוכחה ישירה, אבל יש גם הרבה דברים שתצליחו להוכיח בשלילה, וקונטרה פוזיטיב או הוכחה ישירה יהיו קשים או אפילו בלתי אפשריים. לכן, אם בסופו של דבר, אתם, כמו שאמרנו בפעם הקודמת והזכרנו בקצרה היום, מסתכלים על שיטות הוכחה כמו שצריך, כלומר, כעל כלים בארגז הכלים שלכם, כעל, יש לכם מברג וראשים שונים, אתם מתקלים באיזושהי בעיה, באיזשהו בורג, אתם לא סגורים על מה ראש המברג שמתאים לו, אתם צריכים לנסות כל פעם אחד אחר, תנסו ראשון הוכחה ושלילה. יש פעת חזק מדי, הוכחה ישירה עובדת מלא, נקודת הפוזיטיב וסבבה, לפעמים צריך לחלק למקרים כמו שראינו, אבל הכי אפקטיבית, כלומר, סטטיסטית, פותרת הכי הרבה שאלות ותרגילים, זו הוכחה בשלילה. טוב, עשינו לה שאוט-אאוט די מרשים, וכבר ראיתם את הדברים האלה באינפי, נכון, כבר שבוע שעבר הבנתי שדיברתי על שורש 2, וראיתם שהוא לא רציונלי, אם הבנתי לא נכון אז תתקנו אותי,
אני רוצה אבל שנבין פה איך זה בא מתוך הלוגיקה שתיארנו. בסדר? אז שוב, בואו נזכיר מה אנחנו רוצים להראות. אנחנו רוצים להראות שהטענה P גורר Q היא true. בקונטרה פוזיטיב אמרנו בואו ניקח פסוק שקול ונראה שהוא true. באורחה ושילה מה שאנחנו עושים זה את הדבר הבא. בואו ניקח את השלילה של הפסוק הזה, לכן זה נקרא אורחה בשלילה, ונראה שהוא false. לכן מספיק להוכיח ש-L not P גורר Q הוא false. אנחנו יודעים, אפשר להוכיח בטבלת אמת אם מישהו ממש מתעקש, או זה בעצם הדוגמה שהתחלנו בה להוכחת שקילות באמצעות השקילות שאני מכיר ולא באמצעות טבלת אמת בשיעור הקודם. במקום הגרירה תשימו P או not Q, תעשו דה מורגן עם השאלה בחוץ ותקבלו ש-not P או Q הוא שקול ל-P וגם not Q. ולכן מספיק, מה בעצם מספיק לנו להראות? אני רוצה להראות שזה true, זה להראות שזה false, וואלה כזה שקול לזה, אז צריך להראות ש-P וגם לא Q זה false. כאן אפשר להתחיל להביא למה זה אפקטיבי. כי אנחנו רוצים להראות שמשהו לא עובד. שזה שדברים עובדים, אנחנו רגילים את זה אולי, אבל זה ניסי ניסים, כן? שורש 9 זה 3, יש מספרים שבכלל אפשר לעשות להם שורש. להראות שמשהו לא עובד, זה בדרך כלל יותר קל מלהראות שהוא עובד, להראות שמשהו איננו נכון, שמגיעים לסתירה, הוא יותר קל, שוב, לא תמיד, זה בדרך כלל, מלהראות שמשהו הוא כן נכון. אז איך אנחנו עושים את זה? עכשיו כאילו כבר אין לי גרירה, אין לי גרירה בכלל, נכון? למרות שהתחלתי כאילו ממש שמור לגרירה, בפועל אני מדבר על פסוק שאיננו גרירה, אז אנחנו, אז כדי להוכיח זאת, מה בפועל נעשה? בפועל, בואו נרשום את זה, נניח שגם, נניח ש-P שלנו הוא נכון, ש-P זה true, וגם ש-Q לא נכון, כדי ש-Not Q יהיה נכון, כלומר שכל זה יהיה true, כלומר, אנחנו בסופו של דבר, בשורה התחתונה, מניחים ש- P וגם not Q זה false, זה true, כן, מניחים שזה true, ורוצים להגיע לסרט שאומרות שזה false. אז אני לא שומע את זה בכלומר, זה בסך הכל די ברור, ונראה שמגיעים לסתירה. משהו שלא יכול להיות. עכשיו, איך מגיעים לסתירה? אז כמובן שכל תרגיל לגופו, אבל באופן כללי אפשר לתאר שני סוגים של סתירות, שאנחנו יכולים להגיע אליהם. כי אנחנו צריכים בעצם לחפש את הסתירה, לעשות לתקוע את הדברים אחד בשני, אז יש שני סוגים של סתירה שאפשר להגיע אליהם. הסוג הראשון הוא א', מן הסתם, הוא סתירה ביחס לנתונים. בגלל שהנחנו ש-Q זה false, אנחנו מצליחים להראות שגם P זה false. כן, אני אומר, בוא נראה שבמשולש שווה שוקיים זוויות הבסיס שוות, אז P המשולש שווה שוקיים ו-Q זוויות הבסיס הן שוות. אני מניח בשלילה שהמשולש הוא אמנם שווה שוקיים, אבל זוויות הבסיס שונות, ואיכשהו מגיע לכך שהמשולש הוא לא שווה שוקיים. זו סתירה לנתונים שנתנו לי. בדרך כלל נחפש אותה, בסדר, הרשמת הראשונה, בדרך כלל נחפש לתקוע את ה-P. אבל יש גם סתירה מסוג שני, וגם היא מתרחשת לא מעט, סתירה ביחס לידע המתמטי הכללי שלנו. מגיעים לאיזשהו משפט, פסוק, שאנחנו יודעים שהוא שקרי. גם אם הוא לא קשור לנתונים ישירות. למשל, מגיעים לפסוק שקר כמו 3 ועוד 3 שווה 5, למשל. מסדרים את הנתונים, מעבירים אגפים, משחקים, קופצים, שמחים, צוחקים, בוכים, מחייכים. מגיעים לפסוק כזה. זה יכול לקרות, ואז גם אם הגענו לסתירה כזו, זה עדיין אומר שהטענה נכונה. שימו לב, זה חשוב. ברגע שאנחנו בשלילה, ההנחה הזאת, מכיוון שמניחים
ש-P זה true, אבל ש-Q זה false, נקראת הנחה בשלילה. ברגע שמניחים בשלילה ומגיעים לסתירה, נגמר, הטענה נכונה. אין יותר מדי מה לדון כן, מה לדון לא, הגענו לסתירה, זה נגמר, זה בעצם עוד יתרון של האפקטיביות שלה, של שילה, שלה, של השליטת הוכחה הזאת. הגעתם לסתירה, בום, הוכחתם את הטענה. מה אנחנו מבינים גם מסעיף ב', שגם P עצמו לא חייב להיות נתונים מפורשים, כמו נתון משולש ושוקל. אפשר גם להתחיל סתם מטענה, שוב, שראיתם באינפי, אם לא הסתכנו אותי, שורש 2 הוא אי-רציונלי. מניחים בשלילה שהוא כן רציונלי. אבל מה ה-P? מה הנתונים? אז ה-P בעצם מתכתב עם כל הידע המתמטי שלנו, של מה זה רציונלי ומה זה 2 וכן הלאה וכן הלאה. ולכן כל סתירה ביחס למשהו שאנחנו יודעים שהוא נכון, כל פסוק שקר שנגיע אליו ונקבל סתירה, מספיק וטוב לנו כדי לסיים את ההוכחה בשלילה. אז בואו נעשה יותר מדוגמה אחת כזו, לא צריך אלף, כן, אבל אפשר יותר. מה שלפני שנעשה, כן כדאי אולי להעיר, בסופו של דבר, לפעמים אנחנו כאילו בהוכחה בשלילה, אחרי שרשמנו אותה, מגלים שמה שעשינו זה קונטרפוזיטיב, פשוט בניסוח טיפה אחר, כי כאילו הפכנו, אמרנו Q זה לא נכון, והראינו ש-P זה לא נכון. אז בעצם הראינו Q, not Q גורר not P, במובן מסוים, וזה קונטרפוזיטיב, אבל לפעמים זה נראה שונה מקונטרפוזיטיב, אז כדאי באמת לתת דוגמאות למקרה הזה לגופו. מה זה? תוכל לרדת כמה שורות? כן. עכשיו שוב, אני אעבור על ה... אני אשאל את זה הפעם, האם באמת ראיתם באינפי ששורש 2 הוא אי-רציונלי? כן. ראיתם אלה גם... טוב, אפשר לעשות גם שורש 3 ושורש 5, אבל הדברים הם די דומים. שורש 12 הוא לא רציונלי, אבל זה כבר משהו אחר לגמרי. אז בואו נעשה את הטענה הבאה. דוגמה, ואז נעשה אולי עוד דוגמה. מספר ראשוני, זה עוד לא הטענה, כן? מספר ראשוני, נפתח את זה אחרת, בסדר? משום מה לי זכור במורפל מאוד מההתחלה של היסודי, כיתה ב' כזה, שדברים על מספרים ראשוניים משום מה, אני לא זוכר למה ומדוע, אבל בואו נשום את זה בהגדרה עכשיו יפה. מספר טבעי P נקרא ראשוני, לכן אנחנו קוראים לזה, אני מסמן את זה בעוד P, אני פריים, אם הוא מתחלק רק בעצמו ובאחת. כדאי אולי לדייק, אחד מסיבות כאלה ואחרות שלא נראה יתקלו בהן, זו ראש מתמטיקה קצת יותר מתקדמת ואתם לא דורשים אותה, לא נדרשים אליה יותר נכון. אחד הוא לא מספר ראשוני, אבל כל מספר אחר שמתחלק רק בעצמו ובאחת, כבר הגדרנו היום מה זה מתחלק, הוא כן ראשוני. אז הראשונים הם, אפשר לשם פה אלף דוגמאות, נכון? 2, 3, 5, 7, 11 ראשוני וגם 13 ו-17 ו-19 ומספיק. אנחנו נוכיח עכשיו את הטענה הבאה. קיימים אינסוף מספרים ראשוניים. כבר אוקלידס ידע להוכיח את זה, והוא מת מזמן, לפני 2,300 שנה, פלוס, לא יודע, משהו כזה. ואני חושב שיותר מזה, שגם לאוקלידס הייתה כבר יותר מהוכחה אחת לאיך להוכיח את זה. אני אעשה משהו אחד, וכמובן שאפשר לעשות גם דברים נוספים, מאז ועד באמת ימינו, זה נהיה מין כזה תחביב מתמטיקאי, זה לא מחקר רציני, אנחנו כבר יודעים שיש סוף ראשונים, אלא איזשהו כזה, בוא נמצא הוכחה חדשה, הוכחה נוספת, לכך שיש אינסוף ראשונים, יש באמת היום מאות הוכחות כאלה. לפני, לא זוכר, שנה שעברה, שתיים, משהו כזה, היה מתמטיקאי ישראלי, הלל פרוסטנברג, איך אומרים את זה? טוב, אתם איתי ביחד על המחשב, אנחנו יכולים לחפש ביחד. ויש לו הוכחה יפה, הלל פרוסטנברג, יש לו הוכחה יפה, מתמטיקה שאנחנו רואים עדיין לא יודעים, כן? לאיך מספרים ראשונים, אז סתם כדאי להכיר מדי פעם את
אנשים שאיתם אנחנו עובדים, תראו, זכה פרס ישראל, פרס וולף, וולף זה הנובל של המתמטיקאים, פרס אמת, מה זה, לא יודע, כל כך מפרסים שאפילו מכיר אותם, נראה לי גם מדליק משואה, בגלל זה אני זוכר את השם שלו, אולי זה מופיע פה, אני לא יודע. בכל אופן, אז הספורט של הוכחת קיומם של אינסוף ראשוניים הוא ספורט ידוע, חובבני אמנם, אבל ידוע, בקרב המתמטיקאים, מה שמיוחד בהוכחה שלו, קודם כל היא מאוד מקורית, ומשמשת בכלים נחמדים, שהוא עלה עליה כשהיה מאוד צעיר, הוא היה עוד תלמיד ישיבה, בעצם כבר אז הראו שמדובר במתמטיקאי טוב מאוד, אז כל אחד מכם מוזמן לעשות את זה פנוי, למצוא הוכחה לטענה הזו, הוכחה משלוש, שטעמים אינסוף ראשונים, אנחנו נעשה אותה כמובן בשלילה, כמו שרשמנו עכשיו. אז איך אני מנסח הוכחה בשלילה? אני אומר, נניח שזה לא קורה, אבל גם נניח את זה בשלילה. כלומר, נניח בשלילה, זה המונח, שהטענה לא נכונה, כלומר, אין אינסוף ראשונים. מה זה אומר אין אינסוף? זה אומר שיש סוף, יש מספר סופי של ראשונים. בואו נסמן את כולם, נסמן אותם, את כולם לא יוצא מן הכלל, נרשום אותם ברשימה, פי 1, פי 2, פי 3 וכן הלאה, עד פי N. וזהו, אין יותר מועדונים, אין יותר ראשונים. ברשימה הזו נמצאים כולם. ברשימה הזו נמצאים כל הראשונים. אנחנו נגיע לסתירה. איך נגיע לסתירה? אני כבר רוצה לכם ספוילר. אנחנו נראה שבהכרח יש ראשוני שלא נמצא ברשימה הזו. אז נראה שבהכרח יש ראשוני שלא, לעשות חודה, לא נמצא ברשימה הזו. אז על מי נסתכל ומי נתבונן? אז בואו נתבונן במספר הבא. אני לוקח את כל הראשונים, מכפיל אותם זה בזה, ומוסיף להם אחד. איך נקרא למספר הזה? בואו נקרא לו N, יעני נמבר. פי 1 כפול פי 2 כפול, שוב פעם, כפול 3 נקודות וכן הלאה וכן הלאה, עד שמכפילים בפי האחרון, PN, ולכינוח מוסיפים אחד. חכתי יותר מדי? יפה. שאלה שלי היא כזו. ולפני השאלה בוא נאמר רק משהו ברור. המספר הזה N הוא גדול יותר מכל הראשונים שברשימה. הרי זה המכפלה של כולם ועוד מוסיפים אחד. מספרים ראשוניים הם לפחות 2, כן, אז זה 2 כפול 3 כפול 5, זה יותר גדול מכל המספרים האלה. אז קודם כל, יש לנו מקרה אחד, הנה כבר חלוקה למקרים, תוך כדי הוכחה בשלילה, אין מה לעשות, אם צריך לערבב בין השיטות, רוב המתכונים הטעימים באמת לא מכילים מרכיב אחד בלבד, אז ראשית, אם בטעות אין בעצמו הוא ראשוני, אין הוא הראשוני, שלא נמצא ברשימה, והגענו לסתירה, כי שוב, אנחנו בשלילה שברשימה הזו רשומים כולם. אבל, אף אחד לא הבטיח שאין הוא לא ראשוני. אולי כדאי שנאמר מפורשות, יש לנו שני מקרים, זה המקרה הראשון. אם אין בעצמו הוא ראשוני, אז הוא הראשוני, ונגמר. מצאנו מישהו אחר. שנית, מה קורה אם אין הוא לא ראשוני? איננו, בעברית יפה. אז אני אסתמך פה האמת על עוד איזושהי טענה, על מספרים ראשונים שלא אמרנו מפורשות, אבל היא טענה בעצמה די הגיונית. כל מספר, אם הוא לא ראשוני, מתחלק באיזשהו מספר ראשוני. למשל, 8 הוא לא ראשוני, הוא מתחלק ב-2. 22 הוא לא ראשוני, הוא מתחלק ב-11. וכיוצא בזה. אפשר גם להוכיח את זה ממש, זה לא ענייננו בקורס, רק בשביל ההוכחה אני אומר את זה, אז אני לא הוכיח את זה, אבל ההיגיון הוא מאוד פשוט. אם אין הוא לא ראשוני, אז אפשר לפרק אותו לשני מספרים קטנים יותר.
n הוא לא יודע מה, k כפול m, משהו כזה. ואם אף אחד מהם הוא לא ראשוני, אז אפשר לפרק אותם עוד ועוד. איך אפשר לפרק את המספרים שלנו? עוד ועוד ועוד ועוד, עד שמגיעים בסופו של דבר שהמספר שלנו הוא מכפלה של איזה שהם מספרים ראשוניים. האמת היא שכל מספר אפשר לפרק למכפלה של מספרים ראשוניים, וזה מאוד חשוב, העובדה המתמטית הזאת, בהקשר של הצפנה, בעיקר הצפנה הסימטרית, RSA, מי שמכיר יופי, מי שלא, זה לא נושא כזה, אז אני לא ארחיב על זה דיבור. קשה מאוד, מבחינת זמן ריצה, שהמחשב עובד, לפרק מספר לגורמיו הראשוניים, ורוב, אם לא כל, ההצפנות המודרניות מבוססות על העובדה המתמטית הזאת, על היכולת שלי להכפיל שני מספרים מאוד מאוד גדולים זה בזה, ולהגיש את המכפלה לצד שכנגד. הצד שכנגד מאוד קשה לו לפרק אותה לגורמים הראשונים שאני כפלתי. ולכן ההודעה שלי, אותו זה שהודעת המפתח, מוצפנת, והוא לא יכול לפרוץ אותה, כל man in the middle, אדם בתווך, נראה לזה נקרא בעברית, תקפות כאלה ואחרות כמובן שיכולות להתרחש, אבל עצם בסיס ההצפנה הוא חזק, והוא מתיישב על ההודעה שאי אפשר לפרק מספר ככה סתם לראשונים, זה לוקח הרבה זמן. בכל אופן, זה דיון מאוד מעניין, אבל לא רלוונטי לענייננו. אם n איננו ראשוני, אז קיים איזשהו ראשוני p שמחלק אותו, או ש-n מתחלק בו, אני בא לכם לנסח את זה מהזווית של n ולא משל p, ש-n מתחלק בו. אז שוב, אני רושם את הטענה שמאחורי המשפט הזה, אבל לא מוכיח אותה ולא נכנס אליה יותר. כל מספר טבעי מתחלק במספר ראשוני כלשהו, חוץ מאחד כמובן. אז אולי נוסיף את הגדול משתיים. שתיים הוא בעצמו ראשוני, שלוש, ארבע לא ראשוני מתחלק בשתיים, חמש ראשוני, שש לא ראשוני מתחלק בשתיים ושלוש, שבע ראשוני, שמונה מתחלק בשתיים, תשע מתחלק בשלוש, עשר מתחלק בשתיים, וכיוצא בזה. מה דעתכם אחרי החפירה הקצרה או הארוכה הזאת, כל אחד מגלל במתו, על הראשוני P? האם הראשוני P נמצא ברשימה? כמובן שאני רוצה להסיק שלא, אבל למה? אם אני לוקח את P1, בסדר? ומחלק את N הגדול שלי ב-P1, כל זה מתחלק ב-P1, כי יש פה P1 כפול משהו, ואני נשאר עם שארית 1, נכון? כאילו N עצמו לא מתחלק ב-P1, וכנ"ל ב-P2, כשאני אחלק אותו ב-P2, וכיוון שזה מתחלק ב-P2, כשאני אוסיף 1 זה כבר לא יתחלק ב-P2, כי יש שארית 1, וכנ"ל P3, P4, P5, כל המספרים מהרשימה, N לא מתחלק בהם, תמיד נשארת שארית 1. בואו נרשום את זה. בכל המספרים... מה זה? זה לא סוג של אינדוקציה? לא, זה לא סוג של אינדוקציה. נדבר על אינדוקציה מתישהו לקראת סוף הקורס. בכל המספרים שברשימה, כן, P1, אז מה שומעות המפורשות, כל המספרים P1 עד Pn, N לא מתחלק, N, רד שנראה את זה, לא מתחלק, יש שארית החלוקה היא 1, לכן P שלנו הוא ראשוני ש-N כן מתחלק בו, וברשימה כולם N לא מתחלק בהם, אז P הוא בהכרח ראשוני שלא נמצא ברשימה, לכן P הוא ראשוני שלא נמצא ברשימה, ושוב סתירה. אז באמת, בכל מקרה, אנחנו הגענו לסתירה, וכמו שכבר הסברנו, ברגע שמגיעים לסתירה, פירוש הדבר שהטענה שאנחנו שלא נכונה, היא כן נכונה. תודה רבה להוסיף את זה. אתה יכול להסביר שוב את המסקנה בבקשה? סך הכל. את ה-P הוא ראשוני? שלא נמצא ברשימה. ראשונים. כן, שנייה. P הוא מחלק את N, נכון? או בניסוח אחר, N מתחלק בו. בצד שני, כל הראשונים האחרים, P1, P2 וזה, N לא מתחלק בהם. P הוא לא P1, כי הוא מתחלק ו-P1 לא.
הוא לא פי שתיים מאותם השיקולים, הוא גם לא אף אחד מהרשימה. אז הנה, יש ראשוני שלא נמצא ברשימה. ושוב, ההנחה בשלילה אומרת שברשימה נמצאים כולם, כל הראשונים, אז זו סתירה. איך החלטת להוסיף את האחד הזה? אני יודע מה צריך לעשות, כן, זה לא משפט מובן מאליו. אף על פי שיש לו כבר אינסוף הוכחות, והוכחה הזאת באמת נתן אותה אוקלידס, כלומר היא די ותיקה, אתם רוב הדברים שאנחנו מכירים במתמטיקה בפרט ובחיים בכלל, צריך לחשוב עליה הרבה לפני, כן? זה לא מובן מאליו איך בדיוק אנחנו תוקפים את האוכחה מהכיוון הזה. אני לא מצפה מכם להוכיח את הטענה יש סוף ראשוניים, אני מצפה מכם להוכיח את הטענות שיש בתרגיל לבית. זו דוגמה יפה וקלאסית, במובן הפשוט של המילה, כי מתקופת יוון הקלאסית, לשימוש בהוכחה בשלילה. יש לזה עוד שאלות, חברים? אני רוצה לעשות עוד דוגמה, אבל דוגמה שבה, שכבר הוכחנו, ונראה שאם רוצים אפשר להוכיח בשלילה, ואז להגיע לסתירה, אבל זה בעצם אותו דבר כמו קונטרפוזיטיב. כן, לפעמים, כן, לפעמים הוכחה בשלילה, בדיעבד, נראית בדיעבד, כמו הוכחה בשיטת קונטרפוזיטיב. כמובן, מה אכפת לנו? כך זה מוכיח. שיראה כמו לא אכפת לי. או משהו מגוחך שרציתי להגיד ולא היה לי שום מילה בראש. שיראה, לא יודע. העיקר שזה מוכיח. מה אכפת לי איך זה מוכיח? יפה, לא יפה, זו שאלה אחרת. זו שאלה שהמתמטיקאים יריבו על הוכחות יפות ואלגנטיות. אנחנו צריכים שדברים יעבדו. למשל, תן דוגמה למקרה שבו זה קורה. נוכיח בשלילה את הטענה הבאה. מה שעשינו קודם. אם x זוגי, אם x בריבוע זוגי, מה עשינו? לא זוכר כבר. אם x, עשינו את שניהם, בואו נעשה אחד. אם x בריבוע זוגי, אז x זוגי. כמובן, זוגי ואי זוגי, אלה תכונות שמלכתחילה מוגדרות אך ורק על מספרים שלמים, אז לא תורך להגיד x שלם וזוגי או משהו כזה. מה עשינו בקונטרפוזיטיב? אמרנו, בואו נעשה הפוך, נראה שאם x הוא לא זוגי, אז x בריבוע הוא לא זוגי. כאן, בשביל הוכחה בשלילה, אנחנו נניח בשלילה שהמסקנה לא מתקיימת, נכון? נניח בשלילה ש-x דווקא לא זוגי. כלומר, e זוגי, ונגיע לסתירה לנתון. נגיע לסתירה לכך ש-x בריבוע הוא זוגי. איך נגיע? די זריז, כי זה שוב, זה די דומה להוכחה שעשינו כבר בשבוע שעבר בשיטה שנקראה אחרת. אם x הוא e זוגי, אז אפשר לומר שקיים איזשהו k שלם עבורו x הוא 2k ועוד 1, ואז לכשנעלה את x שלנו היפה בריבוע, יעני 2k ועוד 1 בריבוע, יהיה לנו 4K בריבוע ועוד 4K ועוד 1, נוציא 2 החוצה מהמחוברים השמאליים, ויהיה לנו פה את הדבר הנפלא הזה, ו-X בריבוע הוא אי זוגי, בסתירה לכך ש-X זוגי, ש-X בריבוע זוגי. הסתירה. הראינו ראש x בריבוע הוא 2 כפול משהו ועוד 1, משהו שלם כמובן, אבל מה שרשום פה זה בעצם קונטרפוזיטיב, נכון? הראינו שאם x הוא אי זוגי, אז x בריבוע הוא אי זוגי. בעצם מה שהראינו הוא אכן טענת הקונטרפוזיטיב, זו מילה ארוכה, בדרך כלל מעתיק נוסחות מתמטיות, אז זו מילה ששווה לזה, הוא טענת הקונטרפוזיטיב. אנחנו, כן, התחלנו עם x אי זוגי, והוכחנו ש-x בריבוע הוא גם אי זוגי. הוכחה בשלילה, בדיעבד, לפעמים, מגלים שזה היה קונטרפוזיטיב בתחפושת, כן? אבל לפעמים לא. כן, בדוגמה הזאת,
לא נראה כמו קונטרפוזיטיב, נכון? זה באמת מכין בשלילה, ודרך אגב גם ככה מטבלים מטבלנים עם חלוקה למקרים, הוכחה בשלילה היא אפקטיבית, היא בעצם יודעת לחסות גם קונטרפוזיטיב ברוב המקרים. אפשר לשאול עכשיו את השאלה הבאה. האם כל הוכחה של קונטרפוזיטיב נוכל לנסח בשלילה, כהוכחה בשלילה, ואז לפתור, אם קיבלנו כמו קונטרפוזיטיב בכיף, אם לא, אז גם בכיף, העיקר שהוכחנו, ואז בעצם אנחנו מייתרים את הקונטרפוזיטיב, אז התשובה היא לא. בסדר, יש שאלות, פה זה נראה אותו דבר, אבל שדברים מסתבכים ומסתבכים, מה תדאגו? כי מתמטיקה זה המקצוע הכי פסימי באקדמיה, דברים תמיד מסתבכים כמה שיותר. יש שאלות שבהן הקונטרפוזיטיב, קל להסביר אותו, הופכים את המשפט מוכחים ישיר, והוכחה בשלילה תהיה יותר מסובכת. אבל לפעמים באמת הדברים דומים זה לזה. יש איזה שאלות, חברים? אוקיי. אז אנחנו בואו נתקדם, יש לנו עוד זמן עד להפסקה, תראו, ירדתי כמה שורות, אנחנו מתקדמים לנושא חדש. אחרי שדיברנו על תחשיב הפסוקים, איזושהי התנחתה לשיטות הוכחה, כדי שנדע באופן כללי איך נתקוף טענות, גם בהרצאה, גם בתרגול וגם בשיעורי הבית, וזה גם רלוונטי בסך הכל לקורסים האחרים, לא פחות משזה רלוונטי לבדידה. גם הטענות של רשומות פה, לא טענות של בדידה, כי אני לא דבר על זוגיים ואי-זוגיים פה. אנחנו חוזרים חזרה אל החומר עצמו של בדידה, עדיין בתוך הנושא של לוגיקה, זה בעצם הפרק השלישי בחלק הלוגיקה בספר, זה הנושא של תחשיב הפרדיקטים. איזה מילה יפה. פרדיקטים. לא פרדיקט, אוקיי? אלא פרדיקט. עכשיו גם פרדיקט, אם אתם, לא יודע, דוברי אוסטרלית, אבל זה פרדיקט, ככה אמורים לבטא את זה. פרדיקט הם נקראים גם יחסים בספר, הבעיה היא שיש מושג אחר, מרכזי, שיבוא מתישהו במשך הקורס, שגם הוא נקרא יחסים, לכן לפרדיקטים אני אקרא פרדיקטים, וכשנגיע ליחסים נקרא להם יחסים, ולא נקרא לפרדיקטים יחסים. הרעיון הוא מאוד פשוט, הוא מאוד מתבקש. אנחנו אמרנו ש... גם היה איזו שאלה בקבוצה מתישהו, שפסוק שמותר הוא משתנה, הוא לא אומר פסוק, כן, זה דייק יותר בלשוני, שוב פעם, איטרציה שנייה, הפעם זה יותר טוב, משפט שיש בו משתנה, למשל x גדול מ-2, זה לא פסוק. כי מה זה x? אולי x זה חתול, חתול גדול מ-2, אני לא יודע, נכון? אנחנו, כשיש לנו משפטים עם משתנים, משפטים עם משתנים, כמו x גדול מ-2, הם לא פסוקים. פחות לא בצורה הרוע הזאת שלהם. זה לא פסוק, אי אפשר לקבוע אם זה נכון או לא. אנחנו אבל במתמטיקה מדברים עם דברים, זה המשפט שאנחנו אומרים, נכון? כי עם כל הכבוד לאתמול ירד גשם, אף שאלה מתמטית עד היום, וכנראה גם בהמשך, לא תדבר על אתמול ירד גשם כן או לא. נכון, הם מדברות על x גדול מ-2, x בריבוע קטן מ-1, מתמטיקה, ככה זה נראה, איקסי. לכן, אנחנו מאוד חשוב לנו להפוך את המשפטים האלו כן לפסוקים, ואיך עושים את זה ומה עושים את זה, מה שנסביר, עד ההפסקה וכמובן גם אחריו, ואולי זה גם יגלוש לשיעור הבא, די הגיוני גם שיגלוש לשיעור הבא, ונראה שנתקדם. מה זה פרדיקטים? המשפטים האלה נקראים פרדיקטים, בסדר? משפטים כאלו נקראים זה פה את הבולד, פרדיקטים, ונסמן אותם בדרך כלל באותיות גדולות, כלומר, אם פסוקים סימנו בחלק הזה של א' ב', אבל באותיות קטנות, פרדיקטים נסמן באותיות גדולות, כמובן שאפשר לסמן אותם באיזה אותיות שאתם רוצים, פשוט זה הסימון המקובל, וגם מה שבדרך כלל משתמשים בו בספר. איך אנחנו רושמים את זה אבל מפורשות כמו שצריך, אנחנו יכולים, או לא יכולים, אנחנו צריכים, לסמן את זה ככה. P תלוי במשתנה X. הוא סוג כמו של פונקציה של X, נכון? כל X שאני אציב אני אקבל פסוק. אמת או שקר זה משהו אחר. ולכן מקובל לסמן P סוגריים X, כמו שמסמנים פונקציה סוגריים X, ואחרי נקודותיים, אני יכול לעשות גם רווח קטן בין הנקודותיים, ואז אולי כשנקמפל זה יראה יותר טוב, או שלא, אולי זה כבר יהיה רווח גדול מדי, לא יודע, בואו נשמע ככה בינתיים. P של X אומר ש-X גדול מ-2. זה פרדיקט.
אפשר גם כמובן פרדיקטים אחרים, כן, בוא נגיד פרדיקט אחר שנקרא לו, גם פי של איקס, אומר ש... x שווה 6. אפשר גם פרדיקטים של יותר ממשתנה אחד, יש לנו במתמטיקה פסוקים עם יותר משתי משתנים, כן, p של xy אומר ש x ועוד y שווה 6. למשל, שני משתנים שאני צריך להציב כדי לדעת מה הערך האמת. ואפשר גם לתת לנו שלושה משתנים, זהו הרבה מאוד, זה עומד סוף שלושה בשביל הקטע, p של x y z אומר את הדבר הבא, x קטן מ-y, וגם x ועוד y שווה z, תם בשביל הדוגמה, כמובן שגם פרדיקטים יכולים לתאר דברים בעברית, כן? וכמובן, פרדיקטים יכולים גם לתאר משפטים בעברית ולא בשפה המתמטית, אז אני לא אשום את זה בשפת הדיבור. למשל, סתם אני אומר, הפרדיקט P של XY מתאר את המשפט הבא, X הוא דוד של Y. בשביל הדוגמה. שוב, אף אחד מהם הוא עוד לא פסוק, מכיוון שאינני יכול לקבוע בשום צורה את ערכי האמת שלהם. אמת, שקר. אנחנו רוצים אבל להפוך אותם לפסוקים. למה פרדיקטים, לפני שנסביר איך עושים את זה, לפחות דרך הראשונה, אבל נצא להפסקה אולי, למה פרדיקטים נקראים יחסים? כי בשורה התחתונה הם מתארים יחסים. כשיש לנו יותר משתנה אחד בפרדיקט, מאוד קל לראות את זה, יש פה איזשהו יחס ש-x ו-y צריכים לקיים, פה יש יחס שמקמים x, y ו-z, פה יש יחס שמקמים x ו-y, אבל גם פה איזשהו יחס שמשתנה בודד צריך קיים, הוא יותר גדול מ-2, הוא כן שווה ל-6, וכן הלאה. אז איך אנחנו יכולים להפוך פרדיקטים לפסוקים, שמוכל להגיד כן זה נכון, כן זה לא נכון, יש לנו שתי שיטות עיקריות. ושתיהן יש מה לדבר, אז בואו שוב, נדבר על אחת, נצא להפסקה, נדבר עליה עוד אחרי הפסקה, ואז נדבר על השנייה. אז הדרך הראשונה היא להציב ערך ספציפי בפרדיקט. למשל, אם בפרדיקט הזה, p של x הוא x גדול מ-2, רגע בואו נשים את זה פה, נציב את הערך x שווה 5, נקבל את הפסוק הבא. מה זה במקום x אני מציב 5? p של 5, בואו נעשה רווח קטן, סוגריים, רווח קטן, אומר ש-5 גדול מ-2, וזהו פסוק. תדייק, אז הפסוק אמת. אם נציב בפרדיקט הזה שלנו משהו קטן יותר, x שווה מינוס 9, אז נקבל, לא נראה שורה, בואו נעשה תוך השורה הזאת, p של מינוס 9 אומר, שנייה אני גם אזוז ואז גם נראה את זה, שמינוס 9 גדול מ-2, וזהו פסוק שקר. בכל מקרה, אנחנו מקבלים פסוק. שאלות עד לפה, חברים? אז עכשיו, בואו שנייה שנמשיך, נשים לשנייה איזושהי הערה חשובה. כדי להפוך פרדיקט לפסוק, על ידי הצבא, אנחנו צריכים להציב ערכים במקום כל המשתנים. בסדר? אם למשל, כמובן אפשר להיות אלה סוף דוגמאות, בפרדיקט הזה, נציב x שווה 1,
אז נקבל את המשפט הבא. P של, במקום X אני מציב 1, 1 פסיק Y שווה, בעצם 1 ועוד Y שווה 6. וזה לא פסוק, בגלל שנשארנו עם Y. לכן אם באמת על ידי הצבא רוצים להפוך פרדיקט לפסוק, אנחנו צריכים להציב את המשתנים שלנו במקום כל אחד ואחד מהערכים. הפוך, ערכים בכל אחד ואחד מהמשתנים. אם מישהו לא הצבנו בו, זה עדיין לא נהיה פסוק. אם נניח נתון לי שוואי גדול מחמש, זה עדיין לא פסוק? לא. צריך להציב, אם, שוב, אני מסתכל על הדרך הראשונה, יש דרכים אחרות, עוד אחת בעצם עיקרית, גם עליה נדבר. אבל בשביל להגיע לפסוק, ירשום ל-1 ועוד y שווה 6, אין לי באמת דרך לעשות את זה. מה כן? אנחנו יכולים להבין מכאן, או להקשות יותר ואז להבין. אי אפשר באמת להציב כל ערך. כן, אם במקום x הייתי מציב, לא יודע מה, תפוח. ובמקום y הייתי מציב סטפן. והייתי רושם תפוח ועוד סטפן שווה 6. קשה לי, בוא נגיד, זה בוודאי לא פסוק אמת, אבל גם קשה להתייחס לזה פסוק שקר, נכון? פשוט לא קשור לכלום, כן? זה לא שזה משהו שאגיד על ש... כמעט והשאלה של נכון לא נכון, שוב, היא לא רלוונטית לגביו. לכן, אנחנו צריכים לדייק יותר. אנחנו לא יכולים להציב ערכים מעלה בבעלה, מה שבא לנו, איך שבא לנו. אלא בינתן פרדיקט מסוים, אנחנו צריכים לדעת, פחות או יותר, מכיוון שאנחנו מציבים בו, לדעת אלו ערכים מותר לנו להציב, בסדר? אז אחרי שנרד ככה מההערה, איך אני אנסח את זה כמו שצריך, אז הערכים שאפשר להציב במקום משתנה מסוים, או קבוצת הערכים, למרות שלא גדרנו מה זה קבוצה, אבל דיברתם קצת, גם פה אמרנו מספרים טבעיים, מספרים שלמים, כן מכירים באופן מאוד מאוד אמורפי מה זה קבוצה. קבוצת הערכים שאפשר להציב במקום משתנה מסוים נקראת התחום של המשתנה. את התחום של משתנה X נסמן ב-D, יעני דומיין, תחום של X, את התחום של Y ב- dy וכן הלאה. סתם, למשל, באינפי, למשל, התחום של כל הפרדיקטים זה מספרים ממשיים. כן, אלה אם אמרו מפורשות, משהו ספציפית אחר, אבל באינפי, כמו בבית הספר, עובדים כל אב. כן, באינפי, למשל, ברירת המחדל, היא אב. כל הפרדיקטים מתייחסים למספרים ממשיים. עכשיו, גם אם אנחנו אומרים המספר הוא חיובי או משהו כזה, עדיין התייחסות אליו מתוך הממשיים. הפרדיקט אומר המספר הוא שלם, המספר הוא חיובי. המספר הזה ועוד מספר אחר שווים ביחד 2. אבל באינפי באמת, בהסתכלות של בדידה, של לוגיקה, משהו דרך הלא סיבית וגם אין צורך, כל הטענות, כל הבענות, כל הבעיות, אנחנו מסתכלים על מגרש המשחקים הבסיסי, שהוא R. אבל בכלל לוגיקה, אני יכול להגדיר את הטענות שלי, את התחומים של המשתנים שלנו, באופן קצת שונה. בכל אופן, ברור, זה גם לא יפריע לנו, כן? ברור מאיך שאנחנו רושמים את הדברים, שהמשתנים שאנחנו מציבים, כלומר התחומים, הם באמת מתאימים לפרדיקט. כלומר, אם הפרדיקט הוא x ועוד y שווה 6, אז x ועוד y באמת התחומים שלהם יהיו תחומים של קבוצות מספרים. האם זה יהיה כל הממשיים? האם זה יהיה רק הקבוצה של 1, 2, 3? כל מקרה לגופו. תלוי מה רוצים, תלוי מה עושים. אבל זה לא יהיה קבוצה של חתולים. זה דרך כלל ש-x ועוד y שווה 6. לכן, כאילו, אנחנו מדברים על לוגיקה, בדידה, ולכן כשנפתור תרגילים, וגם תרגיל בית, גם תרגול, אז כן מדי פעם נציין מה התחום, אולי הרבה פעמים, אפילו לא רק מדי פעם. אבל בפועל, כשמתקדמים הלאה ועושים מתמטיקה, אז בדרך כלל ברור מאיך שהפרדיקט נראה,
מהו התחום שלו, ואנחנו לא תורכים לציין את זה כל פעם מפורשות, שוב, למשל באינפי, לא תורכים לומר בכל טענה וטענה מחדש, יהי X ממשי או יהי Y ממשי, אתם רק בתחילת האינפי 1, יש לכם עוד איזה שניים, אם אתם מסורים גם את אינפי 1, צריך לעשות לכם שלושה אינפי לעשות, אז תראו שלא נגיד כל פעם מחדש, המספרים הם ממשי, כי זה יהיה ברור. זה כל קורס זה מה שברור אצלו, הסמסטר הזה לא למד לא אינפי וגם לא ליניארית, אבל גם בליניארית, אני אומר, ברירת המחדל, יהיה ממשיים, איתם אנחנו פותרים משוואות, איתם אנחנו עובדים, והמשך הקורס, אם אתם עושים ליניארית 1 ולא 1א, אז תראו את זה באמצע הקורס, ו-1א אז בסוף הקורס, אפשר לדבר גם על דברים אחרים, המספרים הם מרוכבים למשל, וכל מיני זדים מוזרים, אני לא רוצה לעשות לכם ספוילרים, באופן כללי, אנחנו יודעים מהו התחום ולא תורכים לציין את זה, אבל בכל זאת, לוגית, אפשר להיות תרחנים ונקדנים ולהגיד, רגע, מה התחום פה, מה התחום שם? אז זה משהו שכדאי לדעת, ושוב, פחות בשבוע הקרוב אנחנו נדבר על זה, מה זה תחום ומה זה לא תחום. יש שאלות, חברים, על מה שרשמנו פה? טוב, אז בואו נצא עכשיו להפסקה, פרגן עצמנו בעוד כמה דקות, בואו נחזור בשלוש וחצי. טוב, שלוש וחצי, אני אחשוב במהלך ההפסקה, אם אני רוצה לומר עוד משהו על השיטה הזו, להפוך פרדיקטים לפסוק, ואם לא, אז נקדם כבר לשיטה הבאה, זו שיטה מעניינת יותר.
טוב, חברים, בואו נמשיך. לפני שנעבור לדרך השנייה והמעניינת יותר, בואו נראה פה עוד שורה. שבה אנחנו יכולים להפוך פרדיקטים לפסוקים, רק נאמר כמה דברים על מינוח, בסדר? אם אני קורא לדברים בשם, או בעיקר הספר, סלש החוברת, איך שלא קוראים לזה, קורא לדברים בשם, שנדע למה הוא מתכוון, אז להצבה של ערך מסוים בפרדיקט, מה שבעצם תיארנו עכשיו, אפשר לקרוא גם השמה, בסדר? זה שם שאני פחות אוהב, אנחנו רגילים להחליף במקום X, לשים מספרים, וקוראים לזה להציב מגיל מאוד צעיר, אבל אין מה לעשות, אפשר לקרוא לזה גם השמה. דבר שני, אם יש לנו P, בסדר? P של X, הוא פרדיקט, עם המשתנה X או במשתנה X, והתחום של X, כמו שסימנו, הוא DX, אז אפשר לומר ש-P, או P של X, אם רוצים להוסיף את זה, הוא פרדיקט מעל DX, בסדר? חיית מינוחים, אז בואו נשים פה בבולד את משהו מחדשים בכל סעיף ההערה הזו במינוח. אפשר להגיד פרדיקט מעל dx או מוגדר מעל dx או משהו דומה. אז אפשר לקרוא לפרדיקטים על סמך מספר המשתנים שבהם. למשל, פרדיקט עם משתנה אחד, שאפשר לסמן אותו בתור px, נקרא פרדיקט אונרי, כמו הקשר של השאלה שהוא רק אחד, אז זה אונרי. אתם יכולים לנסות להסיק איך נקרא פרדיקט עם שני משתנים, p של xy, אז מן הסתם נקרא לו בינארי, נקרא פרדיקט בינארי, בואו נעשה את זה גם בוולד. טוב, ונו, עם שלושה משתנים, אז הוא נקרא טרינארי וחיוצא בזה. איך אומרים ארבעה? קוואדרנארי? כן, קוואדרנארי. וכן הלאה, לא באמת חשוב, אבל אם תתקלו, שוב, הספר מזכיר את הדברים. שמור לספר את שתיים? אני אומר, אם אני, יש לי פרדיקט x, למשל, כתלוי ב-x, סליחה, למשל x גדול מ-2, והתחום הוא ממשי, למשל. אז אפשר להגיד, במקום להגיד, p הוא משתנה של המשתנה x, והתחום של x הוא d, אפשר להגיד ש-p הוא פרדיקט מעל התחום הזה. כשאתם רואים טענה, p, תרגיל, whatever, נתון הפרדיקט p מעל התחום כך וכך, פירוש הדבר שהמשתנה נלקח מהתחום הזה. דבר אחרון, משפט, בסדר? שמורכב מפרדיקטים ומקשרים לוגיים, כמובן לפחות אחד מכל אחד מאלה, נקרא פרדיקט מורכב. זה למשל, יש לנו שני פרדיקטים P ו-Q, לא משנה מי הם, אז הפסוק P גורר Q, הוא, אפשר לקרוא לו, זהו משפט, זה עוד לא פסוק, אפשר לקרוא לו פרדיקט מורכב. אין לו לא ממש פרדיקט, או שכן, אפשר לכם לקרוא לכל זה T של X, שזה, או R של X, שזה P גורר Q. השם עצמו לא כל כך חשוב, כן, פרדיקט מורכב. לא אכפת לקרוא לזה, לא צריך לקרוא לזה ככה. ולכן זה רק בסעיף R, בתוך הערה על מינוח. אבל המשפטים עצמם, אלה המשפטים המתמטיים שלנו בפועל, כן? נתון ש-X גדול מ-2 וגם X קטן מ-3. גם זה וגם זה, יש לנו וגם בין פרדיקטים וכמובן פסוקים יותר מורכבים, בדגש על קשר הגרירה, אם X גדול מ-0, אז X בריבוע גדול מ-0,
ושוב, פחות או יותר רוב, לא יודע, לא רוצה להגיד כל, אז רוב מוחלט של הטענות המתמטיות שבה אנחנו מתקלים, הן טענות כאלה, יש בהן משתנים, ויש בהן גם קשרים לוגיים. אז אפשר לקרוא להן במשקפי הלוגיקה פרדיקטים מורכבים, אבל אין צורך באמת. כל המונחים פה כמעט ולא. אני אשתמש בהם, אולי נשתמש בזה, כי באמת זה יותר קצר מלהגיד את זה. אבל במקום הסמה אני אומר הצבא, הרבה יותר אינטואיטיב, אנחנו מכירים להציב מספרים. אין סיבה לקרוא לפרדיקטים באמת בשמות לפי כמה יש להם. וגם זה מילה די מיותרת. יש שאלות על מה שרשמנו פה בכל זאת? בואו נתקדם אל הדרך השנייה שלנו. והדרך השנייה, יותר חשובה, יותר מרכזית, אני רוצה ללכלך על אף אחד, היא נקראת כמתים. בסדר? Quantifiers. כמתים היא לשון כמות. הדרך השנייה להפוך פרדיקטים לפסוקים היא להוסיף להם כמתים. אז מה זה כמתים? אני אתחיל מדוגמה. ואז נתחיל לדבר כמו שצריך על מה זה כמתים. הסתכלו על המשפט הבא. לילה אני בא. זה משפט בכלל, זה פסוק בכלל. אפשר להגיד בעברית, לילה אני בא, אולי זה שם של מישהי שנקראת לילה? לא ברור אם זה פסוק או לא. אבל אם אני אקח את המילה החמודה כל ואוסיף אותה בהתחלה, כבר נקבל פסוק. יש כזה שיר, משפט משיר של אמיר בניון, נכון? זה סתם דוגמה להמחיש מה זה כמתים, עכשיו אני אומר מה זה. זה לא פרדיקט, כן, זה לא שיש פה איזה משתנה בפסוק הזה. אם זה משפט, זה משפט, אם לא, אז לא, זה בעיה של עברית. לא בעיה של פרדיקטים ומשתנים, אבל הרעיון של כמתים הוא פחות או יותר אותו הרעיון. בואו נשום דוגמה מתמטית, ואותה אני גם אשאיר רשומה בעל X. למשל, P של X, כך ש-X גדול מ-2, עכשיו אני לא טורח לשים את הרווחים בין הנקודותיים, אני מקווה שזה יתקמפל בסדר, הוא פרדיקט, והוא כמובן איננו פסוק, אבל אם שנייה נאמר בעברית, לכל X ממשי, X גדול מ-2, זה כן פסוק. אני אוסיף את המילה הזאת לכל, אז אני אקבל פסוק, פסוק שקר, אבל פסוק. כמו כן, אני יכול להוסיף, יש X ממשי שמקיים את זה, קיים X ממשי, כך ש, או עבורו, או משהו כזה, X גדול מ-2, הוא גם פסוק. אז כשאנחנו מוסיפים את הכמתים, רואים פה 2 לכל וקיים, אנחנו הופכים את הפרדיקטים לפסוקים, ואלה בדרך כלל הטענות שלנו, כן? כל משולש שווה שוקיים, הזוויות הבסיס שלו שוות. לא טענה על חלק מהם, טענה על כולם. אלה רוב הטענות שלנו מסוחדים עם כמתים. עכשיו בואו נרשום כמו שצריך מה זה כמתים. אז יש לנו בלוגיקה מתמטית שני כמתים. הכמת לכל. כמובן ששוב, אני קורא לו ככה בעברית, אבל יש משפטים בעברית שאפשר להגיד כל. כן, במקום להגיד את המשפט הזה, לכל X ממשי, X גדול מ-2, אפשר לומר, כל X ממשי מקיים X גדול מ-2. זה אותו פסוק, שניהם שקריים כמובן, אבל זה ניסוח אחר. כי אנחנו יודעים שבשפת הדיבור, עברית במקרה שלנו, אפשר לנסח הרבה דברים זהים במלא אופנים שונים. יש לנו מילים נרדפות וכיוצא בזה. לכן, אני קורא לכמת לכל, אף על פי שבמילים, כשנאמר משפטים בעברית, לפעמים נקרא לו כל, או כולם, או משהו כזה. כן, מילה אחרת, ולאו דווקא ממש המילה, למד כף למד. אז, הכמת לכל, שנסמן באופן הבא, for all, למשל, for all, x, שייך ל-R, כל X ממשי, מתקיים X גדול מ-2. זה כבר פסוק, כמובן
פסוק שקר. אבל, בניגוד ל-X גדול מ-2, שאין לי מה לעשות איתו, כשאנחנו מוסיפים את הקמת, אנחנו כבר מקבלים פסוק. בואו נשאר גם את הקמת השני, ואז נתחיל להעיר על זה ולתת דוגמאות גם, נוספות ומעניינות יותר. הקמת השני הוא הקמת קיים, שגם בעברית יש לו הרבה מילים נרדפות, למשל יש. אתם יכולים להגיד קיים X ממשי כך ש, יש X ממשי כך ש. אבל קיים זה המילה שאנחנו נבחר, אנחנו נסמן אותו באופן הבא, exists. למשל, בהקשר לפסוק הקודם שלנו, אפשר לרשום exists ב-R, כך ש-X גדול מ-2. אז חייבים להדגיש, בסדר? נשים לב, שהקמתים עצמם נטו עדיין לא מספיקים, או לפחות לא תמיד מספיקים, כדי להפוך את הפרדיקט שלנו לפסוק, או על כל פנים, לא מספיקים להפוך אותו לפסוק נכון או לא נכון. כן, אם הייתי אומר לכל X, X גדול מ-2, זה נכון או לא? טוב, אולי זה פסוק, אם הייתי יודע מה זה X, זה פסוק, כן, אבל אני, גם אם נניח שזה פסוק, בסדר? אני עוד לא יודע אם הוא נכון או לא. ולכן, אנחנו כשאנחנו אומרים קמתים, זה לא מספיק להפוך את הפרדיקט לפסוק, אנחנו גם צריכים לדעת מהו התחום של המשתנים. כל עוד אני יודע, אם אני יודע מה התחום של המשתנים, אז אנחנו יכולים לציין את זה בתוך הפסוק, ותכף נתייחס לאיך חושבים את זה כמו שצריך, כמו שאני פה, יש גם דרכים אחרות, אז אפשר לציין זאת בתוך הפסוק, כמו שהדגמנו, במקרים מסוימים, כמו שאמרנו כבר לפני ההפסקה, הקבוצה R באינפי למשל, ברור לנו מאליו מהו התחום, יש ברירת מחדל שאיתה עובדים תמיד, ואז אין צורך אפילו לציין את זה. במקרים מסוימים, ברור מהו התחום, ואין צורך לציין זאת, אבל מלכתחילה צריך להיות תחום. אם הוא ברור, אז לא אומרים אותו. אם לא, פה אני רוצה סתם להדגים דברים, אז אני כן אומר אותו, אבל הוא חייב להיות. להתחיל עם סתם כל X, אז X גדול מ-2, מבלי לדעת בכלל מאיפה X נלקח, זה לא מספיק. אז אנחנו יכולים להסתכל על הקמתים שלנו, ושוב, אנחנו צריכים לדעת מהו התחום שמהם הם נלקחים. יש איזה שאלות, חברים? אז בואו נתקדם. יש לנו פה הרבה דברים לומר. ולא יודע אם נספיק הכל היום, מקסימום גם בשבוע הבא. מה קורה אם יש יותר ממשתנה אחד? אז צריך קמתים לכל אחד ואחד, נכון? מה קורה כשיש יותר מקמת אחד? אנחנו מסדרים את זה. איך הקמתים מתנהגים עם פעולות עם הקשרים הלוגיים שלנו, כן? קיים X, ככה ש-PX גורר QX. או קיים X, PX גורר קיים X, QX. יש איזושהי תכונה שאפשר לקרוא לה פילוג בין הקמתים לבין הקשרים? גם אפשר לשאול את זה. עוד שאלה שאפשר לשאול זה איך באמת מייתן פסוק כזה עם קמתים, שרוב מוכן שאתה תראות מתנת אתם כאלה פסוקים עם קמתים, איך הם מצרימים אותו? כן, מציינים ש-X שייך, לא מציינים שייך, ש-X שייך, אם כן, אז איך מציינים אותו? אז יש לנו באמת הרבה דברים לומר ביחס לפרדיקטים האלו, וננסה באמת לענות עליהם אחד אחד. כן, אז לפני שנמשיך את זה, כדאי, אני ממליץ, זה לא משהו מתמטי, לבנת לעצמנו, כשמתעסקים, מתרסקים, נכון? כשמתעסקים עם פרדיקטים, כדאי לומר לעצמנו בראש את המשפטים בעברית. קיים X כך ש, גם אם זה רשום ככה, תגידו בראש לכל X ממשי, X גדול מ-2. בסדר? לא חייבים, אבל זה באמת עוזר לתפוס את הדברים.
כמו שצריך. אז כמובן שאפשר לתת דוגמאות נוספות, דוגמה נוספת, מעט יותר מתקדמת, בואו נצרין, אמרנו נצרין, זה תרגם לשפה המתמטית, משהו מעברית, את המשפט הבא, את הפסוק, למה משפט שיהיה פסוק? 1 הוא המספר הטבעי הקטן ביותר. אז לפני שנצרים את הפסוק הזה, בואו שנייה נרשום אותו באופן אחר, שבו באמת יופיע לי כמעט. מה זאת אומרת שהמספר הוא הכי קטן? זאת אומרת שכולם גדולים יותר ממנו, בסדר? אז כלומר, כל פעם מבחינת העברית, לכל מספר טבעי X, או אפילו נעשה דור שלך של עברית, כל מספר טבעי X, רגע, לא ברח לי ה-X, כל מספר טבעי X, פעם שישית, הוא גדול או שווה לאחד. זה בעצם מה שאומר את הטענה הזאת. אז בואו עכשיו באמת נצרין את זה, לכל X ממשי, לכל X ממשי, לא ממשי, לכל X טבעי, כמו שאמרתי, X גדול שווה מאחת. ואפשר ללכת צעד קדימה, נעשה אוי למה מחקתי, עם הלמה אכלתי, בואו נעשה עוד דוגמה. בואו ננסח את המשפט הזה, אבל אני לא אומר שאחד הוא המספר הטבעי הקטן ביותר, אלא בואו נצרין את הפסוק, קיים מספר טבעי שהוא הקטן ביותר. עכשיו אני צריך כבר שני משתנים, אחד בשביל הקיים, להגיד שהוא הכי קטן, ולהגיד שהשאר יותר גדולים. אז אפשר להגיד מין משהו כזה. קיים איזשהו Y טבעי, כך שלכל X טבעי, X גדול שווה מ-Y. קיים מספר טבעי, שכל מספר טבעי גדול יותר ממנו. בואו נרשום את זה, גם בעברית, אמרנו זה חשוב. כלומר, קיים מספר טבעי, שכל מספר טבעי גדול או שווה לו. ועכשיו אני צריך פה בעצם הפסוק, שני כמתים. נכון, אחד בשביל ה-Y ואחד בשביל ה-X. אני רוצה להפוך פרדיקט עם כמתים לפסוק, כמו שאמרנו, צריך כמת באמת לכל משתנה ומשתנה. שאלות על זה, חברים? אז באמת יש הרבה דברים לומר על הפרדיקטים, ואני ככה תוך כדי גם חוקר בדעתי מה אני רוצה לומר לפני, מה אני רוצה לומר אחרי, אז בואו נאמר אולי קודם כל את הדבר הבא. אז סדר בין כמתים. הסדר בין כמתים לפעמים משנה, בסדר? לא תמיד אפשר להחליף את הסדר בין כמתים. למשל, בואו נתבונן בפסוקים הבאים. שני פסוקים, בואו נראה קצת שורות שכולם יראו. למשל, בואו נסתכל על הפסוק הבא. נעתיק את זה מפה, דימה. קיים Y טבעי, כך שלכל X טבעי, אפילו ממש את הפסוק הזה, יודעים מה? למה אנחנו פורחים, אם אפשר להתעצל, תמיד להתעצל, כלל ברזל, יש מספר טבעי שכל מספר טבעי גדול יותר ממנו. כן, גדול שווה, יודעים מה? בואו נעשה, תוצאים גדול ממש, לא אכפת לי כל כך. תוצאים גם שלמים, אולי כן כזה טיפה להחליט, בואו נחליף, בסדר? בואו נחליף לשלמים, שיהיה מעניין. שאתכן בכל זאת טיפה נגוון. אז זה פסוק אחד, אני אעשה רווח. ונסתכל על הפסוק השני, מעט גדול מדי הרווח, כפרת עוונות. בואו נחליף את הסדר של הכמתים. קודם כל, לכל X שלם, קיים X שלם, כך ש-X גדול יותר מ-Y.
מה אומר הפסוק השמאלי? בסדר, הפסוק השמאלי אומר את הדבר הבא. יש מספר שלם שקטן יותר מכל מספר שלם אחר, או לפי אחר, מכל מספר שלם בכלל. פסוק, בכל כל, אז בעברית, קיים y שלם, כך שכל x שלם מקיים x גדול שווה מ-y. כלומר, קיים מספר שלם שהוא קטן ביותר, כמו שקראנו לזה מקודם. קטן ביותר, זהו בוודאי פסוק שקר. כן, אין מספר שלם קטן ביותר. מה אומר, מצד שני, הפסוק הימני? הפסוק הימני, לעומת זאת, אומר את הדבר הבא. לכל מספר x שלם, קיים איזשהו y שלם, שמקיים x קטן שווה, גדול שווה, מ-y. כלומר, לכל מספר שלם, יש מספר שלם שקטן יותר. זה פסוק אמת. מספר שלם, אנחנו סגורים, בואו נזכיר, זה כל ה-1, 2, 3, טבעים, וגם 0, מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, גם הנגמרים שלהם. כל מספר שלם יש מספר קטן יותר, זה פסוק נכון. ל-1 יש את 0, ל-0, את מינוס 10, מינוס 10, מינוס 1,000, תמיד יש מספר שלם קטן יותר. החלפתי את סדר הכמתים, קיבלתי פסוקים שונים. הנה, אחד הוא שקר, ואחד הוא אמת. כן, אז אם כן, החלפנו את סדר הכמתים, וקיבלנו פסוקים לא שקולים. אחד שקר, אחד אמת. לכן אנחנו לא יכולים להחליף את הסדר על כל פנים בין קיים ובין לכל. קל וחומר שאי אפשר להחליף את המשתנים, כלומר, קיים y לכל x ולרשום קיים x לכל y. זה כבר בכלל משהו אחר לגמרי. אין שום סיבה לחשוב שזה יהיה עובד. כשאני רק מחליף את הכמתים, אז אפשר לדבר על רגע. אולי זה ישנה, אולי זה לא משנה. אז כשאנחנו מחליפים קיים ולכל, זה משנה. מצד שני, אם יש לנו שני לכל או שני קיים, אז זה לא משנה. בסדר? מצד שני, אם שני הכמתים זהים, אז אפשר להחליף אותם. כלומר, אני רושם את זה רק לשניים, אבל זה נכון גם ליותר משניים, גם יש שלושה. אז אולי אני אמחק את המילה שני, ואת הדוגמה רק אני רשום בשני, אבל גם אם יש 10 כמתים, כולם לכל, אז אפשר להחליף את הסדר שלהם. For all x, בלי להגיד מה התחום, כי אני לא רוצה סתם תחום ספציפי, זה עובד לכל פרדיקט. אז לכל x, לכל y, pxy, באמת יהיה שקול לפסוק לכל y, לכל x, pxy, וכנראה גם לגבי קיים. בסדר? אם יש לנו שתמידי סמך במילה הזאת. exists x, exists y, ככה ש-pxy, זה שקול ל-exists y, x, כך ש-px, אני לא אכנס להוכחה מסודרת, למה זה נכון, אנחנו עכשיו נאמר משהו, עוד משהו, כן, מה שאמרנו, הרבה דברים לומר על כמתים, זה הדבר הראשון, סדר בין כמתים, מתי אפשר, מתי אי אפשר להחליף, הדבר הבא שנאמר, בעצם יזורנו להבין למה אפשר להחליף. יש שאלות על מה שרשמנו פה, חברים? אוקיי, אז בואו נלך לחתיכה הבאה, אז הקשר בין כמתים וקשרים. אני אחלק גם את הנושא הזה לשניים קטנים אפילו יותר. אז קודם כל, הקשר, הכמת לכל,
בעצם, בלי להיכנס לעומק, נעשה דוגמה ואז תביא לא מתכוון, בלי להיכנס לזה לניסוח פורמלי ומדויק, בעצם מתאים לקשר הגרירה. בסדר, הקמת לכל, מתאים במובן מסוים לקשר הגרירה. למשל, הטענה במשולש שווה שוקיים, או נסח את זה עם קמתים, בכל משולש שווה שוקיים, זוויות הבסיס שוות, משפט בסיסי לגיאומטריה, שקולה לטענה הבאה, ואפילו זה לא שקולה, אלא אפשר להגיד היא בעצם הטענה הבאה. מה זה כל משולש ושוקיים זוויות הבסיס שוות? בחלק הראשון היום דיברנו על שיטות הוכחה. אם משולש הוא שווה שוקיים, אז זוויות הבסיס שוות. זוויות. כל טענה של לכל היא בעצם טענה של גרירה, פשוט היא מנוסחת אחרת, כן? להגיד כל x ממשי הוא גדול משתיים, זה להגיד אם x הוא ממשי, אז x גדול משתיים. פשוט זה פסוק שקר, כן? לא כל הממשים כמובן גדולים משתיים, אבל כל טענה של לכל היא בעצם טענה של, או, של גרירה. באופן דומה, הקמת קיים מתאים, ושוב, באותו מובן מסוים שלא הבנו מהו עד הסוף, אבל אנחנו רואים שבעצם הטענות של לכל, הטענות של גרירה, טענות של קיום, הן טענות של או. בסדר? מתאים במובן מסוים לקשר או. למשל, הטענה, מה שאמרנו קודם, כן, קיים מספר טבעי קטן ביותר, היא בעצם הטענה הבאה. מה זה קיים? זה אומר שאחד מהם הוא זה, נכון? אז אחד הוא הטבעי הקטן ביותר, או ששתיים הוא הטבעי הקטן ביותר, או ששלוש הוא הטבעי הקטן ביותר. לקחתי פה תחום אינסופי, כל הטבעיים זה התחום של הפרדיקט הזה. ולכן זה ממשיך לנצח. אבל באופן כללי, אם יש לי תחום מסוים של המשתנים בפרדיקט, ולהגיד קיים X שעבורו הפרדיקט הוא פסוק אמת, באופן כללי, אני לא זוכר ש-X זה כבר עם S, כך ש-PX פירושו שאחד מהערכים בתחום DX מקיים את הפרדיקט PX, כן, שעבור, דייק יותר אפילו, עבור אחד מהערכים בתחום DX, כשנציב אותו, נקבל פסוק אמת. במקרה של קיים מספר טבעי קטן ביותר, זה אחד. כל מספר אחר, שתיים מספר טבעי קטן ביותר, זה לא פסוק אמת. אחד מספר טבעי קטן ביותר, זה כן פסוק אמת. קיים, זאת אומרת שיש מישהו שעושה את זה. שנציב אותו ב-P, קבל פסוק אמת. וזה בעצם אומר או. או שהאיבר הזה נותן פסוק אמת, או שהאיבר הזה נותן, או שזה נותן, או שזה נותן. קיים מישהו שנותן לנו פסוק אמת. ולכן, הקשר לכל מתאים במובן מסוים לקשר הגרירה, והקשר קיים מתאים להקמת, סליחה, קיים, מתאים לקשר או. אם נרשום איזושהי דוגמה מפורשת, דוגמה נוספת, נניח שהתחום של הפרדיקט X זה רק המספרים 1, 2, 3. אז מה זה בעצם להגיד שלכל x שנציב נקבל שפי של x זה פסוק אמת? כל x פי של x. זה בעצם להגיד מי זה כל ה-x'ים? כמה כבר x'ים יש פה? לכולם זה עובד. זה בעצם כמו להגיד זה עובד פי נכון
גם כשתציבו אחד, וגם כשנציב שתיים, וגם כשנציב שלוש. עכשיו אנחנו רואים שתכלס גם קשר וגם מתאים לכל. ובדיעבד, קשר וגם אולי מתאים אפילו יותר מקשר הגירה במבט ראשון. מה זה להגיד שלכל X זה עובד? גם לזה וגם לזה וגם לזה וגם לזה וגם לכולם. הגרירה, כמו שכבר הבנו, היא עדיין מתאימה לקשר של לכל. יותר חשוב לי הקשר אל הגרירה, כי בכל זאת, רוב הטענות, למה יש לי פה איזה רווח למעלה, לא יודע? רוב הטענות שעליהן אנחנו מדברים, זה טענות של גרירה. נכון? T גורר Q, שדוני יש מסקנה. כדאי לזכור שהקשר לכל קשור לגרירה, אבל תכלס, אפשר לרשום אותו כ-וגם, בואו נרשום אותו גם באמצעות גרירה, אפשר להגיד את הדבר הבא. אם x שייך ל-dx, זה הסימון שלי לשייך, לא זוכר אם דברנו עליו, מאמין שכן, אבל בכל זאת שוב פעם, לומר שאיבר שייך לקבוצה, אם x שייך לקבוצה, אז p של x מתקיים. כלומר, אני יכול לרשום אותו שוב, כמו שאמרנו, כגרירה, כי זה מה שעושה הקשר לכל, מה יעשה הקשר exist? קיים x כך ש-px, זה אומר שיש מישהו שעושה, מי? לא יודע, או ש-1 מקיים את p, או ש-2 מקיים את p, או ש-3 מקיים את p, נכון? בכוונה זה וגם למעלה, או שזה אמור להיות אותו? לא, פה זה וגם. סבבה. מה זה לכל? גם זה וגם זה וגם זה כולם עושים. כן, כל לילה אני בא, אני בא גם בלילה הזה, וגם בלילה הזה, וגם בלילה הזה. לכל זה וגם, אבל מה שיותר חשוב, לכל זה בעצם גרירה. אם x נמצא בתחום, אז הוא עושה את זה. בלי שום הגבלה, תמיד נקבל שמתקיים p, וכמובן גם יש לכל x לכל y, אז אותו כנל. קיים, מתכתב עם o. עכשיו אנחנו יכולים להבין את מה שרשמנו למעלה. שאני שאני חושב, אחרי זה שניהם באותו פריים, כמעט. למה לכל מתחלף? כי הרי מה זה לכל? אחרי שאני פורס אותו לפרוסות הקטנות. זה וגם. ווגם, דיברנו זאת בשבוע הראשון, אנחנו רואים להחליף את הסדר. פי 1 וגם פי 2, זה כמו פי 2 וגם פי 1. קיים זה או. וגם באו אפשר להחליף את הסדר. פי 1 או פי 2 זה פי 2 או פי 1. אבל אם יש לנו גם לכל וגם קיים, יש לנו גם או. וגם וגם, את זה כבר אי אפשר להחליף, נכון? פי 1 וגם פי 2 או פי 3, זה לא כמו פי 1 או פי 2 וגם פי 3, אלה תכונות שונות של הפילוג שראינו בסוף ההרצאה הראשונה. לכן, אם באמת לכל מוגדר באמצעות וגם, וקיים מוגדר באמצעות או, והם באמת מוגדרים ככה, מובן למה רק לכולים ורק קיימים יכולים להתחלף זה עם זה, כמו שרק וגם ורק או, יכולים להתחלף, אבל קיים ולכל, שמתאימים לקשרים, או וגם, כבר לא יכולים להתחלף. בסדר, אז מכאן אפשר להבין למה הקמתים לכל וקיים השונים, או בלי הידיעה, בדיעבד, חשבתי שטוב יותר בלי הידיעה, למה הקמתים שונים לא מתחלפים, אך כמתים זהים. כן, כמו שאמרנו עכשיו. זה דבר ראשון שרציתי לומר על הקשר, אפשר להביא את הרבה דברים, כן, אבל דבר ראשון וחשוב, על הקשר בין כמתים לקשרים, בעצם שהכמתים מוגדרים בבסיסם באמצעות קשרים, לכן התחלנו עם קשרים ורק עכשיו זה בא ולא לפתח. דבר שני, אמרתי, אני רוצה להגיד האם יש איזשהן תכונות של פילוג או משהו כזה. בין כמתים וקשרים. לפני זה, האם יש שאלות על מה שרשמנו עכשיו? אז בואו, נתקדם לדבר השני שאני רוצה לומר. ביחס, יש דבר שלישי, אבל אם אתם לא כותרת משלו, הדבר השני הוא הדבר הבא. האם מתקיים פילוג בין, נעשה פילוג במרכאות, גם כמה שורות, האם מתקיים פילוג בין כמתים וקשרים
למשל, האם אפשר לומר ש... סתם אני אומר, הפסוק קיים X כך שמתקיים גם P וגם Q, כלומר יש לי קיים בחוץ ו וגם בפנים, האם הוא שקול ל וגם בחוץ וקיים בפנים, כלומר שקול לקיים X ככה שמתקיים P וגם קיים X כך שקיים Q. שוב, אפשר לשאול את זה גם על לכל וגם על O, בסדר? האם אפשר לבצע ככה פילוג? אני לא שואל את זה על גרירה או על קסור או משהו כזה, כי להם לא היה מלכתחילה פילוג, עוד בהרצאה הראשונה. לגם ולאו היה את הפילוג שלהם בינם לבין עצמם, האם יש להם פילוג כזה או אחר ביחס לקמתי? מה אתם אומרים? זה נכון או לא נכון הפסוק הזה? נראה לי שלא נכון, כי שום דבר לא מחייב אותי שה-X יהיה אותו X. יפה מאוד. אומרים פה טוב, בואו נתרגם לעברית ונראה יותר טוב את מה שאמרו עכשיו, יפה מאוד. בעברית, כן, שפת הדיבור, הפסוק השמאלי אומר שיש ערך שמקיים גם את P וגם את Q. הפסוק הימני אומר שיש ערך שמקיים את P ושיש ערך שמקיים את Q. כמו שאמרו פה יפה מאוד, בשמאלי זה אותו אחד, עושה גם את P וגם Q. בימני, אף אחד לא אמר שזה אותו אחד. יכול להיות שיש אי ערך מסוים שעושה את P וערך אחר שעושה את Q. לכן למשל, אנחנו מבינים שהפסוקים לא שקולים, אז נראה שהפסוקים לא שקולים. שאלה, האם אפשר לומר ש? לא, אי אפשר לומר ש, זו התשובה. אבל בואו ניתן דוגמה מפורשת. נתבונן בדוגמה הבאה. נגיד שפי של X, הם ממשיים, בסדר? התחום זה ממשיים. אומר ש-X הוא אי שלילי, בסדר? גדול שווה 0. ו-Q של X אומר שהוא שלילי. בסדר, שני פרדיקטים. בואו נעשה פה גם איזשהו רווח קטן ביניהם, נקמפל זה יפה. הפסוק השמאלי, עכשיו עם אלה הפרדיקטים, אומר שקיים איזשהו X, בואו נגיד נרשום מפורשות, בסדר, מעל הממשיים, זה לא אינפי פה, צריך אולי לומר מה איך לוקחים אותם. הפסוק השמאלי אומר שקיים X ממשי, שגם גדול שווה 0, וגם קטן מ-0. זו בוודאי סתירה. שקיים X ממשי, שהוא גם חיובי, וגם אי שלילי. יותר נכון, כן? גדול שווה 0 נקרא אי שלילי, וגם שלילי, וזה כמובן פסוק שקר. הפסוק השמאלי, הימני, אם אני ארשום אותו ככה מפורשות, אפילו שנראה את זה יותר בקלות, אפשר רק כמובן לרשום מפורשות גם לפסוק השמאלי, בואו גם נראה את זה שכולם יראו. אני יכול לרשום אותו שקול, תחת זה אפילו שווה, כן? זה רק להציב במקום P ו-Q מה שאמרנו, בואו נעתיק את זה, במקום P נרשום X חיובי, ובמקום Q נרשום X שלילי, זה פסוק אמת, נכון? קיים איזשהו X לא שלילי, 2. וגם זה פסוק אמת, קיים איזשהו X שלילי, מינוס 5. פסוק אמת ופסוק אמת, אני רושם את זה ככה, טיפה בחפרי, T וגם T זה T. פסוק הימני הוא פסוק אמת. ולכן הפסוקים לא שקולים. אין לי פילוג, אי אפשר לעשות פילוג בין הקשר של וגם לבין הקמת של קיים. מה כן אפשר לומר? אז בואו נאמר את זה. מה כן אפשר לומר? קודם כל, שימו לב,
גם אינטואיטיבית, אני לא אכנס יותר מדי לעומק, זה מספיק לאינטואיציה. הפסוק הזה הוא יותר חזק מהפסוק הזה, הוא יותר אקסקלוסיבי. יש לי פה X שעושה גם את P וגם את Q. ברור שאם יש לי X שעושה גם את P וגם את Q, ברור שאם צד שמאל זה true, אז גם צד ימין זה true. יש X שעושה את P ויש X שעושה את Q. ההפך, כמו שראינו עכשיו, לא נכון. אם יש מישהו שעושה את P, מישהו שעושה את Q, זה לא אומר שמי שעושה את שניהם. אז אי אפשר לומר פה שקילות, אבל כן אפשר לומר פה איזושהי גרירה. כלומר, אם אני יודע שזה קורה, אז קל וחומר שזה יקרה. כן, אז עושים פה איזושהי גרירה ביניהם. קודם כל שזה גרירה באנגלית. מה הפסוק האמת האמת? מה? מה הפסוק האמת? לא, אני לא מצליח לשמוע. למה הפסוק הימני לא נכון? למה הפסוק הימני, מה? אני אסגר עליי בצ'אט, אולי ניסו לרשום בצ'אט. למה הימני לא נכון? לא, הימני אמרנו כן נכון. אמרנו שהפסוק הימני הוא פסוק אמת. שוב, למה הוא פסוק אמת? בואו נסתכל עוד פעם. הפסוק הזה הוא נכון, יש X ככה ש-X הוא חיובי. יש מלא X'ים כאלה, לא רק אחד. הפסוק הזה הוא גם נכון, יש X שהוא שלילי, גם יש הרבה כאלה. פסוק נכון וגם פסוק נכון, true וגם true, זה true. קיבלנו פסוק אמת. אז הם לא שקולים, אבל כן אפשר להגיד שהפסוק הזה גורר את הפסוק הזה. אם תחליפו, וזה אני לא מוכיח שוב, אפשר לבדוק, אם תחליפו פה את ה וגם ב... לכל זה כן יעבוד, בסדר? סליחה, אני עובדה וגם ב-O, זה כן יעבוד. שוב, כי מה זה קיים? קיים זה O, כמו שאמרנו. אז O וגם עושים בעיות, O וגם זה פילוג, זה לא דווקא ממש שקול. אבל אם אני רושם O ו-O, זה פשוט הרבה O, אז הם כן יהיו שקולים אחד לשני. באופן הפוך, עם לכל. אם אני אעתיק את הפסוק שלי, ואני אשים פה לכל, אז זה יעבוד טוב, כי לכל מתאים לווגם, כמו שאמרנו למעלה. מה אכפת לי, אולי נוסיף לי את אלה, איך אני מוחק את אלה בכלל? מה, יש פשוט קונטרול Z עד שזה ילך? סבבה. לכל זה מלא וגם, וגם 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 וגם, מה אכפת לי הסדר, אני יכול לשים איך שאני רוצה. לכל אבל לא מסתדר עם או. כן, אם אני עכשיו ארשום לכל, אבל ארשום או, זה כבר לא יהיה שקול. מוזמנים גם למצוא פסוקים, כמו שמצאנו לדוגמה מקודם, שיפריחו את זה. שיש לנו פה או. מה שכן, כן, יש לנו צד אחד שאפשר לגרור, זה הצד הזה הפעם. פעם זה חץ הפוך. אם זה קורה, כלומר יש X, סליחה, יש פרדיקט שקורה תמיד, אז לפחות אחד מהם קורה תמיד. אבל אם אחד מהם לפחות קורה כל הזמן, אז זה לא אומר שאחד מהם קורה כל הזמן. יכול להיות שמדי פעם P מתרחש, מדי פעם Q מתרחש, אפשר לבחור אותה דוגמה כמו פה. כל X שתיקחו הוא או לא שלילי או כן שלילי. זה פסוק אמת. אבל לא כל X הוא חיובי או כל X הוא שלילי. חלק הם ככה, חלק הם ככה. זה לא שקול. אבל אם אתם יודעים שזה נכון, זה היותר אקסקלוסיבי, אתם יכולים להסיק שגם זה נכון. וככה בעצם יש לנו את הקשר בין הכמתים לבין הקשרים. שוב, הקשרים שבכלל מעניינים אותנו בפילוג זה לכל, זה אובה וגם. כל השאר הם פילוג איתם, כן? לכל X, P גורר Q. האם זה לכל P גורר לכל Q? זה משהו אחר. כנראה לא רלוונטי. אבל הקשרים שעליהם מעניין לשאול, האם יש פילוג, או וגם, כי מלכת תחילה יש להם פילוג, אז ענינו עכשיו יפה, דוגמאות וחלק מהדברים, בלי. יש על זה שאלות, חברים? אפשר לסבר על האחרון? אז שוב, אני אומר, האחרון, תיקחו ממש את אותם הפסוקים שלקחנו פה. קודם כל, שני אלה לא שקולים. פסוק הזה הוא true, להגיד ש...
כל מספר הוא או שלילי או לא שלילי, זה בוודאי נכון. אבל להגיד שכל מספר הוא שלילי או כל מספר הוא חיובי, זה לא נכון. חלק ככה, חלק ככה. מצד שני, אם אני יודע שתמיד קורה P או שתמיד קורה Q, אז ברור שתמיד יהיה לי P או Q. הרי אחד מהם תמיד קורה. יכול להיות שאחד מדי פעם כן, מדי פעם לא. אבל אחד, אם הפסוק הזה הוא true, אם אחד מהפרדיקטים בוודאי מתקיים תמיד, בוודאי תמיד P זה true, או תמיד Q זה true, אז ברור ש-P או Q זה תמיד יהיה true. ולכן, כשיש לנו לכל עם או, הגרירה היא כזאת. אתה יכול להסביר עוד פעם את הראשון בבקשה? אז הראשון... מבין הארבע? אז שוב, הראשון, קודם כל למה זה לא שקול, שוב עם הדוגמאות שלנו. עכשיו, לפי מה שגם רשמנו בעברית, אמרתי כל הדבר, אתם לא צריכים בעברית בראש, ואת זה ממש רשמנו עד הסוף בעברית גם על הליקס. הפסוק השמאלי אומר שיש ערך שמקיים גם את P וגם את Q, נכון? אם יש ערך מסוים שנציב אותו ונקבל שגם P זה נכון וגם Q זה נכון, אז אפשר לומר שיש ערך שנציב אותו ב-P ונקבל true, וגם יש ערך שנציב אותו ב-Q ונקבל true. זה אותו ערך. לעומת זאת, הכיוון ההפוך, כמו שאמרנו, לא עובד. זה שיש E ערך שעושה את P ויש ערך שעושה את Q, לא אומר שיש ערך שעושה את שניהם במקביל. וזו הדוגמה שרשמנו כאן. הדבר השלישי שאני רוצה לומר על הקשר בין שלילה, גיליתי את זה כספוינג, מתחיל להתעייף למרות שהיום מבחינתי עוד צעיר, הדבר השלילי שאני רוצה לומר על הקשר בין קשרים לבין כמתים, זה איך אנחנו שמים שלילה על כמתים, אבל זה דורש באמת, דורש, מגיע לו, פרגנים, גם אם לא דורש, פרגנים לו, זה דורש כותרת משלו, שלילת כמתים. מה קורה כששמים לא? זה בעצם המובן של שלילה. כן, הרבה פעמים חושבים, גם נשמע ככה, הרבה פעמים, שלשלול משהו, להסביר למה הוא לא נכון. יכול להיות שמחוץ לבדידה אחד זה ככה, אבל פה בדידה אחד, שאנחנו רואים שלילה, לשלול משהו זה לשים לב את המילה לא. אז מה קורה כששמים את המילה לא בתחילת פסוק עם כמתים? למשל, אמרנו מקודם, כל לילה אני בא, לא כל לילה אני בא. מה זה אומר שלא כל לילה אני בא? יש, קיים, זה מילה עדיפה אצלנו על יש, נכון? אמרת שגם יש, סבבה. קיים לילה שבו אני לא בא, נכון? לא כל לילה אני בא, שקו לפסוק. לא, סליחה, הפוך, קיים לילה שאני לא בא. השלילה פגשה את הקמת לכל, הפכה אותו לקיים, כשהיא התקדמה במעלה המשפט. בואו נעשה גם דוגמה שבה קיים הופך ללכל. אני אומר, לא קיים סטודנט שנכשל, זה שקול הפסוק, כל הסטודנטים הצליחו, נכון? או מסך את זה יותר טוב, כל סטודנט, אני עושה את זה עדיין, נשמור על כמעט את המילים, למרות שבעברית אני צריך לשנות את המילים כשהמשפט יהיה הגיוני, כל סטודנט לא נחשב. כשהשלילה פוגשת כמעט, במסעה אל עבר סוף המשפט, היא הופכת אותו. אפשר לומר שלא לכל שווה לקיים כך שלא, ולא קיים שווה לכל כך שלא. כלומר, כאשר השלילה חולפת במרכאות, חולפת על פני הקמתים, היא הופכת אותם.
בכתיב פורמלי, מעט יותר. אז אם זה הכי פורמלי, אבל יותר פורמלי מה שקרה פה עכשיו, עם הרבה מרחאות והשווה הזה. אם אנחנו באים ואומרים, L not לכל X, PX, זה כמו להגיד שקיים X כך שלא PX. זה כמובן, כשאנחנו רושמים L not על קיים X, PX, זה כמו להגיד שלכל X לא קיים, לא מתקיים PX. אין צדיק בסדום. כל האנשים בסדום הם לא צדיקים. לא בכל לילה אני בא. קיים לילה שבו אני לא בא. וכיוצא בזה. עכשיו כמובן, אנחנו יכולים לשלול פסוקים עם הרבה קמטים. כן, נוכל לשלול, כלומר לשים בשלילה, פסוקים עם יותר מקמט אחד, למשל, סתם, בסדר? אפילו רושם סתם אותיות, תראו את זה ב... כן, אני אסבך את הסתם עם משהו... לא, בואו נתיק פסוק מלמעלה, בסדר? כאילו, רוצה להגיד לכם את מה שנקרא הגדרת הגבול, שתראו מתישהו באינפי, יש שם שלושה קמטים, בואו נעשה עם שניים. בואו ניקח את הפסוק הזה, ונשלול אותו. נשים שלילה על כולו, אז שיהיה ברור שהשלילה על כולו, בואו נשים ככה סוגריים. זה שוב עושה לי את זה, חצה משהו לא נכון. אוקיי. אז כשלילה חולפת על פני קמט, היא הופכת אותו. בואו נעשה את זה צעד צעד, אבל אתם יכולים לעשות את זה בבת אחת. הקיים הראשון והנחמד הזה הופך ללכול, לכל y ו-z, לא זה, ואז השלילה פוגשת את הקמת השני, את הלכול של x, והופכת אותו לקיים, יהיה לנו לכל y ו-z, קיים x ב-z, כך ש... מה מתקיים? אפשר לשים פה נקודותיים אם רוצים, נכון? כמו שנקודותיים, אז גם פה. כך שלא x גדול שווה מ-z, מ-y, סליחה. אם כבר, אז כבר, סיימתי את הקמטים לשלול, כן, השאלה חלפה על פני הקמטים, אבל אם כבר, אז כבר, אז אפשר גם לרשום את הפסוק הזה מבלי להשתמש בקשר השלילה בכלל. מה זה להגיד שלא x גדול שווה מ-y? זה להגיד ש-x קטן ממש מ-y. כן, השלב האחרון, הקמטים לא, סיימנו לשלול אותם. אבל אם כבר, אז כבר, בואו נעיף את השאלה לגמרי, ונרשום את השאלה של הפסוק, x גדול שווה y, מבלי להשתמש בקשר השלילה, וגם בעברית, כן, יש מספר y, יש מספר שלם, שקטן יותר מכל מספר שלם אחר. השאלה של זה, אין מספר כזה, כלומר, כל מספר שלם, יש מישהו שקטן יותר ממנו. אבל מה שחשוב עכשיו זה שיכולים לעשות את השלילה הזאת בכיף, בשלוף, מבלי להשתמש כלל בעברית. פשוט השלילה מגיעה אל קמט, הופכת אותו לקמט השני, ואנחנו יכולים להתקדם. יש שאלות על זה, חברים? יש לנו עוד פחות מחמש דקות, צריך לומר עוד שני דברים קטנים. אז דבר אחרון להיום, שוב, אני חושב שאנחנו נדרש גם בשבוע הבא לדבר עוד על פרדיקטים, אבל בשבוע הבא כבר כנראה נסיים את זה. אז הצרנת פרדיקטים. טוב, תגידו מה הבעיה כבר עשינו את זה. אבל בכל זאת אנחנו אוהבים להבדיל בין שני סוגים של הצרנות בפרדיקטים. בפרדיקטים, כמו שאמרנו, עם קמטים, כלומר בפסוקים, אנחנו צריכים לציין, אלא אם זה ברור, שוב, באינפי נגיד אחד זה ברור שהכל ממשי, אבל בדרך כלל אצלנו זה לא, לכן פה אמרנו זה וזה וזה, אנחנו צריכים לומר מהו התחום של המשתנה.
ואני קדטים. אנחנו בדרך כלל נאמר בתוך הפסוק, לא כידע כללי מאחורה ברקע, אלא בתוך הפסוק, מהו התחום של כל משתנה. זה גם מה שעשינו עד עכשיו. אבל הרעיון הוא שכשאנחנו אומרים, אחרי הקמת ישר לאיזה קבוצה הוא שייך, אנחנו מצרינים את הפסוק באופן שנקרא קצר, בסדר? כשאנו אומרים ישר, בלי מרכאות, ישר אחרי הקמת, או אפילו אפשר לקרוא לזה בתוך הקמת, לאיזו קבוצה המשתנה שייך, למשל בפסוק הזה, קיים Y שייך לזה. קיים Y שייך לזה. ההצרנה נקראת הצרנה קצרה. אנחנו לא תורכים להפוך את הקשר, את הקמת שלנו לקשר, אמרנו שגרירה יכול להפוך ל... סליחה, הפוך, שלכל יכול להפוך לגרירה, וקיים יכול להפוך לאו, וזה אם רוצים. אם אנחנו מציינים ישר איפה נמצא המשתנה שלנו, מה התחום שממנו הוא נלקח, אנחנו קוראים לזה הצרנה קצרה. דוגמה נוספת, אפילו במשתנה אחד, למה לא שיהיה? לכל X ממשי, בוא ניקח פסוק אמת, X בריבוע הוא גדול שווה 0. לא מאוד חשוב אם זה פסוק אמת או לא, יש לזה פסוק, נכון? עכשיו, בהצרנה ארוכה, אנחנו נאמר בנפרד, כן, כחלק מהפסוק, אחרי הפרדיקט, לאן המשתנה שייך. למשל, בדוגמה האחרונה שלנו, במקום להגיד שלכל X ששייך ל-R, X ממשי, אנחנו נגיד את הדבר הבא. לכל X, ואחרי הפרדיקט, אחרי הפרדיקט, ולא אחרי הקמת, זו הייתה הכוונה שלי, אחרי הקמת, מה יהיה? אוקיי. אנחנו לא עכשיו נגיד הוא שייך ל-R, אלא מה נגיד? נהפוך את זה לפסוק בפני עצמו. נפתח לסוגריים ונגיד, אם X ממשי, אז X בריבוע גדול שווה 0. שוב, לכל זה כמו להגיד גרירה, כי אנחנו בעצם אומרים פה את אותו הדבר. בעצם כשיש לנו לכל, אנחנו נרשום את השייכות לתחום, ואז נשתמש בקשר הגרירה, בסדר? כלומר, הצרנה קצרה, אני רושם את זה רק למשתנה אחד, אפשר לרשום את זה גם לכמה, היא משהו כזה, לכל X ששייך לתחום, מתקיים PX, והצרנה ארוכה היא משהו כזה, לכל X, אז אם X שייך לתחום, אז מתקיים P של X. זה פשוט דרכים אחרות לתרגם את המשפט שלנו מהשפה העברית או האנגלית או whatever. צד הדיבור אל המתמטיקה. מה קורה בקשר של, בהקמת, סליחה, של קיים? ההצרנה הארוכה של קיים X בתחום שעבורו מתקיים P של X היא ההצרנה הבאה, קיים X, ואז מה אני פותח? יש X שהוא בתחום וגם מקיים את זה. כן, לכל אומר גרירה, כל X אם הוא בתחום אז מתקיים P של X. הקיים אומר יש מישהו בתחום והוא גם מקיים את P של X. מעבר לתרגל את זה, בתרגיל, האמת שזה לא כזה חשוב. כן, אנחנו בדרך כלל מקבלים את השאלות בשפת הדיבור, עם קצת מתמטיקה, נכון, נתון משולש ושוקיים ABC. אז זה בעברית ויש רשום ABC. אבל אני בכל זאת רוצה טיפה לדבר על איך אני מצרים פרדיקטים, צריך לדעת שיש לנו בעצם
שתי אופציות לעשות את הדברים האלה, ההבדל הוא איפה אני אומר לאיזה תחום אני שייך, בהנחה שאני אומר, כמו שכבר אמרנו, יש מקרים שבהם ברור איפה אני שייך, האם אני אומר את זה ישר אחרי הפרדיקט, יותר קצר, יותר קולע, ככה גם אני עושה בדרך כלל, אבל אם רוצים להאריך, לא יודע למה, אבל אפשר, צריך לכתוב חיבור עם 1,000 מילים, ויש לנו רק 900, אז אפשר לרשום את זה ככה. אם זה לכל, אני מוסיף את השייכות ואז גרירה, אם זה קיים, מוסיף את השייכות ואז וגם. טוב, זמננו כבר תם, אז כמובן מי שרוצה ללכת יכול ללכת, מי שרצה להתחיל לא להגיע, יכל לא להגיע, אתם יודעים, אין נוחות או משהו כזה, למרות שאני אמרתי לך, אני חושב שנוחות עוזרת להצלחה במבחן. אני רק רציתי לשאול, אז ככה כשאלה אקסטרה, למה אני מסמן לכל וקיים בסימונים האלה? מאיפה זה הגיע? הדבר הזה והדבר הזה. מי יודע? איך אומרים קיים באנגלית? אליקס תורח, דורש ממני לתרוח ולרשום את זה כל פעם מחדש. Exist. וואלה, אז לקחו את האות E והפכו אותה. זה שיהיה קיים. איך אומרים כל? All. אז לקחו את האות A והפכו אותה. זה מאיפה באו הסימונים. עכשיו השאלה היא כזאת. למה את האות E הפכו משמאל לימין ואת האות A הפכו מלמעלה למטה? זה שיעורי בית. תענו שבוע הבא. למה לא את A משמאל לימין ואת E מלמעלה למטה? אם יש מישהו שאלות על החומר, אז הוא מוזמן בשמחה לשאול. הם פשוט יראו אותו דבר, לא? אם אתה הופך משמאל לימין, יתראה אותו דבר, ו-A. נכון. A היא סימטרית ביחס לסיבוב כזה, ו-E ביחס לסיבוב כזה. אז רצוי שיהיה E ו-A. לא יודע מה פה יתקשו, שזה יהיה המילים באנגלית, סבבה. זה נגיד לא אכפת להם שזה לא באנגלית. אבל על ה-E ועל ה-A יתקשו. כדי שיהיה, כל זאת, לא סתם אות A. משתמשים באות A הרבה. במתמטיקה גם ב-E. כסתם עוד כזו או אחרת. אז הפכו אותה, כל אחת שבאמת תהיה הפוכה, צריך להפוך אותה בכיוון אחר. אז שוב, יש מישהו שאלות על החומר הנלמד? אז בואו נסיים. כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשים לכם עמוד, ולשלח לכם גם כמובן בקבוצה, בינתיים שמרו על עצמכם, זהרו מהקרנולות וכרצה בזה, ועם כל הסדר כשורה, ניפגש בשבוע הבא. תודה. תודה אחלה, אלעד. תודה רבה. ביי, ביי, להתראות.